Hashem for letting us be here today. Thank you for all the Rabbanim. I'm a miracle of Hashem. אפשר לשאול אותך שאלה? אתה קובע עתים לתורה? לא. מה אתה עוסק? אני עובד כמו כולם. כרגע אני לא עובד, בגלל שאני בבית חולים רוב הזמן. אתה מוכן לקבל על עצמך ללמוד שעתיים ביום, כל יום תורה? כן. בעזרת השם יתברך. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, בכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את השם הטוב, אליה יואב בן חיה. השם ישלח לו רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה, ויסיר את המחלה, ויתקע אותה בראשו של ערפאת, אמן. כל הסיפור התחיל שיום אחד אני בערב אשתי הייתה בנסיעת עסקים והילד היה איתי בלילה מחליף לו בגדים פתאום אני רואה שהבטן שלו נפוחה עם יותר מהרגיל אני שואל אותו יואב, הבטן כואבת לך? הוא אומר לי, לא אני רק עייף, אני רוצה להרדישן טוב אשתי מחורה בבוקר התקשרתי לה אמרתי, תשמעי, הבטן שלו נפוחה, אני לא יודע מה זה תקפו את הפועל והרופא הכללי פה, שהיא רק הגישה גם משהו בבטן, אם יש לו משהו זה, אז ניקח אותו למנהטן. והיא לקחה אותו פה לרופא הכללי, זה יום שישי. הרופא ראה את הבטן ואומר, הוא לא אוהב משהו הוא רואה, כלומר משהו מרגיש, ישר לאולטרסאונד ובדיקות לראות מה יש לו, בלונג איילנד ג'ויש בקווינס. זה היה יום שישי, כל הרופאים בדרך כלל לא נמצאים שם, ויואב בינתיים כל יום. כל יום שעובר הוא מתנפח יותר ומתנפח יותר, הבטן גוטל וגוטל וקשה לו לנשום. ביום שישי, שבת, בערך ביום ראשון כבר אמרו לנו שיש לו את המחלה, יש לו סרטן בבטן שתוקף את הסרטן, זה נקרא סרטן השרירים, שתוקף את השרירים שעל כל החלקים, בחלקים הפנימיים של הכבד, המעיים, כיס המראה, הכל, פשוט הכל, וזה כל כך גדול, והרופא אמר שהוא מוכרח לציין בילד כזה קטן, גידול כזה גדול ועוד לא רע. הם אמרו שהזמן, אין לנו הרבה זמן לחכות ולשחק עם זה ולעשות את זה. הכניסו אותו לניתוח, להוציא קצת, לראות אם יכולים לעשות את הניתוח, אמרו אם יצליחו לעשות את הניתוח, להוציא את זה, יוציא אותו, אם זה ממאיר, אז יוציא אותו, אם זה לא ממאיר, אי אפשר לנגוע בזה. מאמא. Yes. Okay, you ask Hashem to make it better. Okay, mommy gave you rescue already. Okay, baby. Okay, it's gonna go away soon, okay? זה היה מאוד קשה לראות אותו סובל במיטה עם כל הטיפולים הכימיים האלה ואיך הוא משתנה, כל הגוף שלו משתנה, כל הצבע משתנה. מצבע כזה של בן אדם חי, פתאום הכל נהיה שחור, הציפורניים כזה צבע ממש... מי שראה אותו לפני כן, מי שראה אותו לכם, זה ממש... רחמנות. סיימנו את הסיבוב של שש טיפולים של כימותרפי, ואחר כך אמרו שצריכים להתחיל עם רדיאשן. לפני הרדיאשן הם רצו לראות אם יכולים לעשות את הניתוח. זה היה 10 שעות של ניתוח. הוא יצא על מיטה מחובה, על כל המכונות, כל הזה. בועות יוצאות לו מהפה, אנחנו נבהלנו, היה נפוח מהניתוח, זה היה מדהים לראות אותו עוד פעם. הלב שלנו, לא יודעת איך הלב שלנו, יש לנו כוח לעמוד ולראות את הילד שלנו ככה, זה היה מדהים. איזה כוחות צריך בן אדם לעמוד לראות את הילד שלו ככה, זה אחר. יוצא מניתוח כזה. הוא עבר ניתוח של 10 שעות, ואחרי כן החליטו שצריכים לעשות גם מקרנות בכל החלק של הבטן. התחלנו מקרנות כל יום. במשך 20 דקות הוא היה צריך לקבל הקרנות. כל אחרי כל טיפול של 20 דקות
הוא לא היה מסוגל לעשות כלום, הוא המקיא ולא רוצה לאכול, לא רוצה לשחק, הוא רק רוצה לישון ולישון ומקיא. וכואב לו, וממש סבל, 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 זה לא בא לי שואר איך הוא סבל, כמה הוא סבל. כתוצאה מהקרנות, הכבד שלו הפסיק לעבוד לגמרי, וכתוצאה מזה, הנוזלים שלו במים כל הזמן מתנפח, וכל הזמן צריכים עם נחל גדולה להוציא לו את הנוזלים מהכבד. הכבד שלו ממש הפסיק לעבוד, והוא התחיל להתנפח, וזה הגיע ממצב של פעמיים בשבוע להוציא את המים, והגיע למצב של כמעט 3 פעמים בשבוע. שמדבר על 6 ליטר של מים להוציא מהבטן בשבוע. 6 ליטר של מים להוציא מילד בן 3 כל פעם. ואז הם הציעו לנו לעשות השתלת כבד, לפני השתלת כבד, לפני שהם הגיעו למסקנה הזאת, הם הלכו לעשות עוד פעם ביאפסי של הכבד. בביאפסי הם הגיעו למסקנה שכל התאים מתים, אין תאים חיים שם בכלל. ולפי זה הם הגיעו למסקנה שתאים מתים לא יכול להיות שהכבד regenerate, כאילו ירבה את עצמו. רחם לו השם אלוקינו רחם. הדרך שהגעתי לרב אמנון יצחק מאוד מאוד מוזרה, שעד היום אנחנו חושבים, אנחנו צוחקים איך זה. אני יצרתי קשר עם שלטיאל פעם אחת ואמרתי לו שאני מעוניין שהרב אמנון יצחק יבוא לבית חולים, ייתן לו ברכה ואולי תבוא הישועה מזה שהקדוש ברוך הוא ישמע לתפילתו, ושיש לו כל כך הרבה זכויות, לפעמים אנשים כמוהו, התפילות שלנו לא עולות ישר למעלה, כמו שאנשים צדיקים כמוהו. אז ביקשתי מאוד מאוד אם נוכל לעשות את הטובה לבן שלי שיבוא, אז הוא לא הבטיח לי שום דבר וזה, אבל הוא בא בעצמו. הוא בא בבוקר, וזהו, ידעתי שההופעה בברוקלין קולג' בברוקלין, באמת לא היה לי מצב רוח, הייתי, שכבתי במיטה ליד הילד ופשוט לא היה לי מה לעשות, כאילו הסתכלתי על התקרה, מחבק אותו ומודה לקדוש ברוך הוא כל דקה שהוא נותן לי איתו, זה מה שעשיתי. ירדתי למטה, לקחתי מונית, הגענו לשם, יש התקשרתי לשלטיאל בטלפון, אמרתי שמע אני בחוץ לבניין, הוא ברח לי, תשב איתי בשורה הרביעית. טוב, ישבתי, ההופעה כבר התחילה, כבר באתי, ישבתי שם, ולפתע הוא בא והוא אומר לי את המיקרופון, הוא מספר את הסיפור שלך. לא שמעתי את עצמי, לא ראיתי אף אחד, רק הסתכלתי על הרב אמנון יצחק וסיפרתי לו את הסיפור, והתפרסתי בבכי, וממש ממש מתוך הלב, כאילו כאב אחרון, שכולם ישמעו אותי, שהקדוש ברוך הוא ישמע אותנו. ידעתי שזה הזדמנות אחרונה שלי לעשות משהו. כבוד הרב, אני באתי כרגע מבית חולים. הבן שלי הוא בן 3, לפני 7 חודשים הוא קיבל סרטן בבטן. והוא סובל קשה קשה. הוא עבר 3 טיפולים של קימו בצורה מאוד קשה. הוא עבר ניתוח של 10 שעות, ואחרי כן החליטו שהם צריכים לעשות גם הקרנות בכל החלק של הבטן. כתוצאה מהקרנות, הכבד שלו הפסיק לעבוד לגמרי, וכתוצאה מזה, הנוזלים שלו במים כל הזמן מתנפח, וכל הזמן צריכים עם נחל גדולה להוציא לו את הנוזלים מהכבד. כרגע אין הרבה טיפולים בשבילו, הוא משתמש בתרופה מאוד מאוד ניסיונית ושלא אפילו לא עברה את הפרוב של ה-FDA פה, של המשרד הבריאות. כשהוא היה חולה לפני 7 חודשים, הוא ידידה ששלחה לו ספר תורה קטן מפלורידה, וכל מה שמתי לו את זה על המיטה. יום אחד הוא לקח את זה והוא פתח את זה והוא בן 3, והוא אומר לאמא שלו, תראי, כתוב פה שהקדוש ברוך הוא ישלח לי רפואה שלמה.
my husband had gone to shul on Shabbat, and he asked me to pick him up from the bed. So I picked him up, and this little Torah that he has, he opened it up, he started opening it, and he was davening to Hashem for Refuah Shleima. And then he says, look, Mama, look, Hashem says here that I have to have a white Sefer Torah, and it's going to be very gadol, gadol, he said, big, and I'm going to have a Refuah Shleima. ומאז אותו יום הוא אמר לה שצריכה לקנות לו ספר תורה גדול, לבן, כמו בבית כנסת. טוב, חשבנו שזה יעבור לו. ומדי פעם הוא תמיד מזכיר לנו שאנחנו צריכים לקנות לו ספר תורה גדול, לבן, ולא ספר קטן כמו שלילדים יש. About the ספר תורה. What about the ספר תורה? I dreamed about it. כשסיפרתי את הסיפור הזה, אז חשבו, טוב, נו, ההורים רוצים ספר תורה בשביל הילד כדי שלא רפואה שלמה. לפני שלושה ימים הרופא שלו, שבמקרה הוא יהודי, אז הוא שאל אותו, אליה יואב, מה אתה רוצה שאני אביא לך? אז הוא חשב שהוא יביא לו איזה צעצוע או משהו, אז במשך חצי שעה הוא הסביר לו בדיוק איזה ספר תורה הוא רוצה. והוא אמר לו שזה יהיה בשביל רפואה שלמה. So, he told the doctor that also, Dr. Wexler. And we just let it go. 2 days later, he said the same thing. Dr. Wexler says, what are you going to do about it? I said, unfortunately, we can't because we can't afford it. יש ארגון יהודי שנקרא High Lifeline. הרופא אמר לו, אני לא מבטיח לך, אני אנסה. הוא עשה כמה טלפונים, וב-11:30 בלילה, משפחה יהודית מברוקלין, שאני לא יודע מי, תרמה לו ספר תורה, ועשו לו קישור. הוא ביקש את הכיסוי בלבן, הוא לא התפשר לשום צבע אחר, הוא רצה אותו בלבן. עשו לו את הכיסוי בלבן, והביאו את הספר תורה לבית חולים, ועשו שם, והציגו לו את הספר תורה ונתנו את הספר תורה. מי שלא היה בחדר הזה לא הבין במה מדובר. הוא היה כל היום במיטה, הוא לא יכול לזוז. בשעה 5 הביאו את הספר תורה, הוא פתאום מתעורר, והוא שאל איפה הספר תורה שלי? אמרתי לו, אז בחדר מחכים לך. לקחתי אותו לחדר, הוא כאילו התעורר לחיים. הוא חיבק את הספר תורה במשך שעה, הוא לא עזב את הספר תורה. וכשהחזירו את הספר, שאמרו לו שצריך לקחת את הספר תורה לבית המדרש באזור שאנחנו גרים, הוא היה שוב פעם עצוב. כיום הוא מחכה שנחזיר אותו הביתה ונכניס את הספר תורה לבית כנסת, אבל המצב שלו לא מאפשר. אפשר לשאול אותך שאלה? אתה קובע עיתים לתורה? לא. מה אתה עוסק? אני עובד כמו כולם. כרגע אני לא עובד, בגלל שאני בבית חולים הרבה זמן. אתה מוכן לקבל על עצמך ללמוד שעתיים ביום, כל יום תורה? כן. בעזרת השם יתברך. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, וכל הקהילות הקדושות והתורות, הוא יברך את השם הטוב, אליה יואב בן חיה. השם ישלח לו רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה, ויסיר את המחלה, ויתקע אותה בראשו של ערפאת. אמן. כשסיימתי לדבר, ישבתי. אחד הבחורים שעובד במשרד לידי, לא ידעתי שהוא נמצא שם. הוא בא וחיבק אותי. ואני התפרצתי מבכי. ואז התיישבתי. אחרי כמה שניות, הוא עלה לבמה ולקח על עצמו מצווה ציצית. יש פה מישהו שהתרגש מאוד מהסיפור של הילד אליה.
והוא התחזק מאוד מהדברים של האבא, והוא מוכן לקבל עליו עול מצוות לרפואתו של הילד. אשרה ואשרה חלקו. לפתוח. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן! רגע, רגע. רגע, רגע. יהודים יקרים, עכשיו התרחש דבר גדול. הילד בן השלוש החזיר יהודי בתשובה. הזכות הזאת תעמוד לו בעזרת השם. ואז ראיתי את כל האנשים האלה שעולים לבמה, פשוט נבהלתי. מי עוד מהציבור הקדוש מוכן לקבל עליו עול מצוות לרפואתו של הילד המיוחד הזה? מי עוד רוצה לקבל עליו ציצית ולצאת לדרך לרפואתו של הילד? יש עוד מי שמוכן? בכבוד, בוא צדיק, בוא, בכבוד, איפה המוזיקה? כן, מי עוד רוצה? חבר'ה פה, שורה ראשונה, בוא, הנה עוד תימני, אשריך. חשבתי שבתור רגע, אני רוצה לדבוח להתחבות. בוא, בכבוד. לא יודעת מה להרגיש. בוא, אשריכם ישראל, בוא. אני לא חושב שבאותו רגע זה הייתי אני, כל אנשים, אני חולם, אני פשוט במקום, אני לא במקום, מה קורה איתי בעולם? הרגשתי שיהיה פה נס. המצב שלו לא רק שהוא התדרדר אפילו טיפה, אבל אמרתי לאשתי במילים האלה, יכול להיות שקדוש ברוך הוא רוצה להראות שפה זה לא דרך הטבע לרופאים בגלל שהם משתמשו בתרופה זו או אחרת. הוא רוצה להראות כמה שהנס הוא גדול, אז להביא את המצב שלו, שיביאו לי, שיכתבו, שיגיעו למצב שיכתבו כבר, שאנחנו כבר לא יכולים לעשות שום דבר, הכבד כבר אין לו סיכוי, אין לו סיכוי להתרפות משל עצמו, הוא צריך השתלת כבד, אנחנו כבר לא יכולים לעשות פה כלום יותר. ואתה מדבר על הבית חולים הכי טוב בעולם, שבאים אליו מכל העולם, שהם הרימו את הידיים, ולא יודעים איך לטפל בו יותר בכבד. אני כבר לא מדבר על ה... הם כבר לא מדברים פה על ה... על הסרטן שיש לו כבר, הם רק להחזיר את הכבד. הטיפולים לא הסתיימו, התוכנית שהם הכינו לא הסתיימו, זה הפסיק באמצע, אפילו לפני האמצע. הם לא סיימו שום דבר לגבי לגמור את הטיפולים של הקימו, של הקימותרפיים וכל התרפיה של הסוף. ברוך השם, אחרי שבועיים וחצי, פתאום משלוש פעמים שמוצאים 6 ליטר ביום, הבטן לא גודלת יותר. הכבד התחיל לעבוד, עשו לו בונסקן, שזה סריקת עצמות, קאטסקן, והוא נקי מהסרטן, לא מצאו שום דבר בעצמות, לא מצאו שום דבר בזה. פתאום התחילו לראות לי שאני קורן וצוחק ומחייך לכולם, והולכים לא הבינו מה קורה, נכנסו לחדר, הם ראו את יואב יושב, משחק, פתאום אוכל פיצה, פתאום אחרי חודשיים וחצי שהוא לא אוכל כלום, הוא מקיא את הכל, הוא אוכל פיצה והוא רוצה את זה והוא רוצה את זה, אז הם הבינו. כאילו שהוא מרגיש לו הרבה יותר טוב. הרופא המנתח שלו, הוא בא והוא מסתכל עליו והוא אומר, אני ידעתי שזה לא כל התרופות האלה, זה השם. והוא איטלקי והוא לא יהודי, והוא כל הזמן הוא משתמש במילה השם. הוא יודע שזה מעשה השם, זה נס, זה לא דרך הטבע.
רחמנו השם אלוקינו רחמים ויה נשרו מנה המבורחים ויה נירושלים מרחו רחמים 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 ירחם רחמנו מחוז בסדופין משליחךו ויאל הבית הגודל ויעקודות לכם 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 כבוהי דחו ביאל מלכות בזדוחים משיחךו יקרים, האב והבן נמצאים כאן, מוזמנים לעלות לבמה. אני רוצה להודות לכולם, במיוחד לאירוע שהיה בברוקלין קולג'. זה היה שני הבדל שפעם האחרונה שבאתי לקווינס קולג', זה היה מאוד ניסיון מאוד מאוד קשה. לא הייתי מוכן לשום דבר. היום, ברוך השם, זכיתי לזמן הזה לבוא עם הבן שלי, לבוא לפה. אחרי מה שהוא עבר, הוא עבר טיפולים מאוד קשים. ומאז, ברוך השם, לא עשיתי שום שבת בבית חולים. עדיין הוא קצת חלש, אבל הוא מתחזק בזכותכם. תודה רבה.
כולך מכל, לברמיץ לכפיים, לעשות את זה. אמן, אמן. I can't believe that I'm here right now, and watching this movie was very, very, very touching. It's brought back sad memories of what was our everyday life not too long ago. And I just want to thank everyone that's here and ask everyone to continue praying for our son so he can have a full refuah shleima, just like he said Hashem promised him. And just keep the faith up. I didn't think my son would make it, but you can all see he's right here. Sasha, she's just no fresh, no fresh.
השם ישורם, ישורם שמחה אליי. ישורם, ישורם, שמחה אליי. בגיד השם ישורם, ישורם שמחה אליי. ישורם, שמחה אליי. נצלח, נצלח, נצלח השם. נצלח, נצלח, נצלח השם. נצלח השם. Never.
שטן רבה בשברוד מחבת זוג לדובת מזמר לדובת מזמר
ברשיס כבוד קדישס אדוני מרייני ורבייני שליטה מויר מרייני רב בעל הבייס הזה בלחסניה פני גהוי בני מסיבה אינם גהוי בני מאמת יברשיס עד מוירם רושי ישיבס ורבונם בגריס מי אדם תאר החושב וציבה הנסופים כאן את הברכס וריחם הבוהם ושיים השם ברכניכם מבייס השם בורך שחיוני וכימוני וגיוני לזמן הזה וסתם פוגי כמין ורויף פאיר והידה וחיצו יסבור פארק ושמחה פנכנוסי סייפטוירה זה גגעים גבור לסחיס ודם קינט על איו איויוב בן חיה אף שזון רפדם בבריס השלימס אלמוז להנגזינט וסיז דוילום איז עוד בי גבוין עם קידש השם וסי גבין אונגפיית איבר היו הצריק ודגרויסה גהוי ברחושי וגסט וזיצטו איבנום בשיינט למסיבה מויר מריינה רב רב אמנון יצחק שליטה was auf ein sucht der Pusik was der Chazal darschen moi ziyuke me zoyle ke pitiye en beroi vam was gewein sach ob dem es betabel gewein schiewe zu teen ote gewinschen das Kind mit tarifische Leime in der Eibischter Ziege hat zu sein als Phyllis was me sehen jetzt das Kind ist da immer nur zusammen mit den Taten in dem es siebe neinwegs will ich hoch bedanken Du gefindt sich Hayid, heißt der Asten Nimritz, ein gewaltiger Tier von dem Mischpuche, der Mischpuche hat geheißen, man soll ausdrücken, ein Jeschekoyach, vom Reine Rabli Pishtobe, was hat sich weggegeben von dem Kind. Weggegeben bei Leive Nefesh, habe ich so einen Menschen, ein mit seinem Mischpuche, mit Kol Tiv. Man wird genau bekuren, hören, dem Zweck von der Hartige Messibbe. Also, wo du zu der Simche von der Knusse Seifer Teure ist solcher Messibbe heranzunehmen dem ganzen charaidischen Kuhl. Jeder eine soll wehren von dem Mesakke Serabe Machzah Betschive, die Nidcha Yisruel, die immer wird es hören bei Kure von der zukünftige Balle der Schuene. Und jetzt, bei euch wünschen, habe ich dem Kuhwit aufzuriefen, Mich habe zu sein, dem berühmten P-Mappik Margulies, am Mechanik Nifle, der berühmte Baldarische Nifle, Reini Herab, Rav Schmiel, Dishon, wird gebeten, jetzt gehen wir zum Maik. Voi Kedushas Admoi Shlita Vishus Rabbonim Admoirim Uvishus Gdoil Machzirei Hatshuva Bedoireinu Harav Amnon Yitzchok Shlita Uvishus Kol HaKohol HaKodosh Hazeh Voirai v'raboisai, disim cheido azoi grois, az merhob nisht im werter dos arois sigem. Aber in deselbe minuti dos gil v'raodo, si do amishne in gimore Sanhedrin daf mem vov omud alef, nisht veng nazafrei lacherinien, in peirek nigmar hadin, Dorten Rätsach, sie da in der Gemorre Sanhedrin, a ganze Regime, leider, leider, finne Herogim und Iskolim und Ichnokim und Israfim, jeden, wo sein leider durchgefallen, kein sein zwischen sehr viele andere, wo sein Eure gewähnt auf die Galet Chamures,
וסי גיזסנה בסדין של חוב גימל פין צדיקים ותהוירים, וזום גבולט אויספירם דם רוצן השם, וזום מחייב גוון דם בר ישראל מיסה. יצ פירט מן דם בר ישראל למיסה, ומתותס על פי דין התוירה, ובאמס בתויך תויך ידחוס עתיקן הנפש בהם. ישוע עוד יזוג צי אוכון, אוכור עתו היום הזה, נור היין ביסטה אוכור, עוד אונוכדם עוד אסטריטן ביסטס בסדין, וסטה דוחברן הצדיק. רבו ישראל ון מפיר דם ייד לב, צדי מקיים זין אופם דרוצן הבוירה. אומר המאיר בשעו שעודו מסתער, שכינה מלוך שמלרס, דר דזל בריבויני של אילם וסתונס גייסן מקיים זין דארבע מיסס בסדין. אבל יצ ומפירת למיסס זין הרקינד, ווס שכינה מלוך שמלרס, פולני מרוישי, פולני מזרועי, רשי זוגת אסמנט, אז מיין הפופ תות מווי, מיין הר תות מווי. זוגת וייטר די נישנה, אם כן המוקוי מצטער על דומם של רשויים שנשפח, הדומם של צדיקים על אחס כמה וכמה. ווס מנטוס רבו ישאי, אז נהי בשנה זוגת, הסיטוטם וידה הנט, סיטוטם וידה קופ, נור דה הסבר פין דה ריין איזה הסבר נפלא מאוד. דגמור הזאת מניין שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, שנאמר נשבע השם בימינוי ובזרוי האוזוי. אוזוי זוי תפילין. תפילין דמור היהו ממקסיב בי, מי כעמכו ישראל גוי אחד באורץ. יש המגייט פעמקן האוס, פינדי תפילין פנם רבויני של אילם, אדם סידוך נשמר סידוך הטוי ופעם, איסדוך דרבויני של אילם בצער נוירו. כן אמיר פורשטל רבוי סייד הצער פינקוד שבריחו, בן צנדיקר ונהונדת הטויזנטר פיזיין האויסייס, וזן הגשרים מזיין תפילין פינמי כעמכו ישראל גו יחד באורץ. פירן זך ניש וסדף צזיין, כאלה מיר פורשטלן דיטרר ווס דה רבוילי שלו אין פגיס מניין שהקודש ברוך הוא בויכה שנאמר במסתור עם טיב כנפשי. ודה רבוילי שלו אילום רבוי סייד, ויאסיפו לשם שמיים דויס ונידן, וזה נגיתומן אוי שריין צנדם רבויני של אילום, רבויני של אילום מיר הרן דיין אתררן, מיר פיל מיט דיין צער פין קולני מרוישי קולני מזרועי. איבא דר קודשי בריחות ארונטה גלוסט אב די ולט, הנשומת הדוישה. הרב אמנון יצחק ווס אם תודווי דצער השכינה. ומזה תשתופחנו אבני קוידש בראש כל חוצויס. אר לך את העיר היידיש הנשומס. דרבר שם הקודש אותך גזעות תלווי ואות מיר ליב דיהת דם גרסטן צדיק ודרבויני שלא אלם הוט ליב דם גרסטן שבלהיפך. סידוך דרבויני של אילום סטינדר. צולני מרוישי, צולני מזרועי, קודשי בריחו ואין תוך בתוג ומנחת. אסילים פינסטר דולס וסקלל ישראל יפינצח אינדם. איזדו יצד הזויפל נשומס, יידישי נשומס, ואוז לידר לידר זה זנן ורופה מקט פינדטפיל פינם רבויני של אילום.
Können wir lassen dem Rebbeinu Shlomo weinen und sagen, Kolani Meroishi, Kolani Misroi, wenn jeder eine von uns kennt und hat dem Koyach, Bechazdo Yisborach Mekarev sein, ein Mensch zu teure. Und für was ist das Tage? Lehoizzi Yoko Misoilel steht doch am Eure die Gesache auf dem. Afilu HaKadosh Baruch Hu Goyze Gzeiro Yisu Mevatlum. Sagt der Maharsho, für was? Weil lernen mit der Ben Amoretz Teure mit der Shinui HaTeva Mamesh. Im Eweil als ein Mensch ist Mishane HaTeva hat er doch HaKoyach zu Mevatl sein Gzeires. Und mir bei Neinum gesehen, dass sie gewähnt, Cholila Gzeire Rov, dem Paierkind, wo Bekoyach hat Schuwe von ihnen, für Lehoizzi, Jotto, Misäure, Tefiti, und mir bewartet gewähnt, der Gzeire Rov, und bei Ezra Hashem, Bechazdo, Yisborach, als mir werden alle Sachen unternehmen, während auch heilig von die heilige Arbeit, und mit Witwillen dem Zar von dem Rebbeinu Shloilom, mit meiner Wade bei Ezra Hashem, Bechazdo, Yisborach, מבטל זיין אלע גזייר ישראל וואס איז דאָ קלאר ישראל נאָך איינ וואָרט רבוי זיין מיר זענען נאָך אַלע גאַנץ 19 יונט שווערס קול שבריך און זאָגט זיי מאַישע רביינו גיי וואָן די אין פן יעסו לאשם ליגויס ונאָפאל ממנו רוב is as mi zet bepasht es di welter wenn no fall mi men rov mein to kos as bi yo idea kama mi mein do zog de mkhil te rov mein ta filo echod as ein yid wat nich di wen ba kabala sa teure as i wat di felt ein yid ba kabala sa teure wat di teure hak doy sche nich di gem gewon dem yon tem shvu es rabai sai di fliden sane nich di wen in shul Wir sind in Baruch Hashem gesessen, ganz ruhig. Und Baruch Hashem erwartet, sind wir nicht alle gewohnt, schon lächeln vom Dage, die Lei. Und wir Tage vergossen Tränen auf hunderte, tausende Kinder von dem Rebbeinu Shloilom, von dem Nofal, mit Männer auf. Der Mechilte sagt doch, afilo echod me'akim kol ha-teure kulo. Afilo echod choshev olay kemaase bereishis. לא בירסן גם מחש בנפש מזנן בשמחה גדוי להנד ונעבד את דאב שהלפו זאת בשמחה זאת גיין הכר ונהכר תוצונס תעקה וי רבוי סיידי פינייך ולדן אביס לסטוני מן חינוך איכביל פרגן דהין וסיצן דו וזדן אביס לסטוני מן חינוך וזום אדמול בדף זס מתעתתן וזלוי עלינו לעלינו דקינדו צריך לדליץ לביסל אין אונזר מחנה Und hier haben wir gesetzt, die Tränen von der Tate, wo schläft nicht bei Tag und bei Nacht. Als ein Kind hebt sich an zu glitschen, und wir wissen, aber es ist schon den ganzen geglitscht, und es ist auch ein Parkway, Schabes oder jüdische Töchter. Und hier haben wir gesessen mit dieser Taten, wo es ist schwer zu sagen, die Werte, wo es die Taten schreien, neues Teuf, neues Simchaioi. Ich kann schon nicht aushalten. Ech ele, lobi, vanare, neinoiti. Ech ehre bezahre euch el Abo. Wie kann ich sein dem Zahre von meinen Taten? Und das ist doch Abbas auf Adam. Kutsch und Bericht und wengt euch auf jeden Kind seine, was die Finzach nicht mehr holen, euch el Teure. Und mit kein, wie seht euch bechusch, als ihr gekommen Naid, was hartem, was sie tutem weh. Und schreit er euch in die Jiden, als ihr den Spruch und hat ihr lieb. Und hier und du hast lieb dem Rebbeinu Shloilom. Wie seht doch noch am Apeiche, was der Jid hat gemacht in Erz Israel. Mamesh am Apeiche, von hunderte, tausende Jiden. Jeder eine von die Sachen, was wir seht doch hängt, sondern doch Pille, Pläum, Shino, Yateva. Was bett man von dem Eulom, Rabbi Isai? Will Messiah sein mit dem? Was bett man dem Eulom? Jacob Avinu gekommen zu Choron. Seht ihr die Räume dort? Hängt ihr an, schreien sie die Räume, was tut ihr da im Mittentag? Kennst du vorstellen, ein alter Mensch, der gehen sie a bunch of cowboys, and he's going to tell him, what are you doing here in the middle of the day? Kennt ihr sich vorstellen, was sie will im Mittentag? Plötzlich da seht man an die Räume,
empfern sie Jahrzeug mit dieser Schönheit. Verwass um sie geämpfert. Alle die Tumme zu sehen, hat gesagt, ein Wort zu sehen. Achai! Meyai natem! Jahrzeug und Wiener, wo es den Tod friert, wird die Gemorre, ist er gewähne Fasadage, wird die Malache, ja Schores, um doch mit keiner gewähne nehmen, sondern gewollt Hagenen. Jetzt summt er sich Horon und er rät sie die Räume. Und er sagt sie, Achai, Mama, Seichem. Und er aufgeweckt in Seide, Achai. Die Jiden sollen doch unsere Brüder, seine Tatsche, Achainu. Mach doch die Räume, die das Lodim, um geämpfert sie Jakob mit Achvives. Weil er gesagt, Achai, meine Brüder. Jakob und Wino gewähnt der Achai in die Räume. Aber die Jiden, was mir rät für sie, viel und die, was er für die Schinui-Party. Sollen doch gestanden, mal Sinai mit uns zusammen, ja, der eine für sie. Sie haben doch die Art heilige Seides. Und die Seides haben doch nicht in Menuche, in Ganeiden. Ayid hat nicht in Menuche, bei Eulam Abo, eben sein Kind 40 nicht gehäugen, bei Eulam Hasem. Und die Nishomes für die Seides, die finden, sagt doch jetzt. Und sie beten, sagt bei uns. Hört Rachmones auf unsere Kinder. Ihr könnt doch sie mit Karem sein. Ihr könnt doch sagen, Achai! Sollen doch Havada helfen, sie sollen doch unsere Brüder. Mit ein Achai kämen mit Karem sein Hand. Tausende Kinder. Tausende jüdische Kinder, was Nebach, der finsteren Gollos hat sie gemacht, was sie sahnen. Altirunisch an Ischachäures. Ihnen seien nicht schwarz, ihnen seien gut, ihnen seien heilig, ihnen seien teuer. In hom heilige Nishomes, no wozel menton leider an die Kreschkas Hagolus hat uns verkriechen. Unser Dorfer soll gesehen 6 Millionen Iden. Wenn sie wird jetzt in einer Art Zoller Rabeu sei, many books were written of what could have done in World War II, how many Jews we could have saved. You know how many books were written about it. And everybody knows that we could have saved hundreds and thousands of people with a little concern and money. Aber die Jiden sollen in Ganeiden, a viele der Millionen jüdische Kinder, Millionen jüdische Kinder hat man bei Jomeinu verbrennt, bechol Mises Mischunis. Wenn ich sehe, darf es auch nicht sagen. Die Gemorre sagt, steh schon es bei Joi, bei Kodesh Boruch, und Joi, sie will euch mit Teure, im Tinoitsche, Schemeisu, bei Jaldusam. Die 6 Millionen Jiden sollen heim, bewissift in der Rekia, sie sind gut. Sie sitzen doch bei Menuch und nach Heuna wie Schirljöina. Aber die Millionen Niden, was fallen weg jeden Tag, die suhe ich da Reuves. Rachmano Litzlan, wie Schomer Kaseus. Die Tod mehr Jachicho zu Jakim allein in Adamo. Die Schomer schreien zu uns, wo steht mehr Jachicho, Damoi und Damsaroi. Sie doch nicht sehr allein, sie doch ihre Kinder mit Kindskinder, Asoif Koladeures. Jede jüdische Neshome, was mir bringt zurück, in der Chosa Eula Mole. Wie kämen sie zurück, wenn wir noch Chosa Nefesh, bei Schabestisch, bei Jontetisch, wo Hashem unsere Kinder geben, der ich hat teure für ihre, wenn unsere Brüder, wo seinen, wir sind gestanden mit sie, bei Sinai, und wir haben gesagt, je ich echot belev, echot nase, wenn ich mal. Nase, wenn ich mal, nehmt Achraies auf sich. Oves Israel Arevim, se beze. Wir wird stehen in Dreißer Rabeu sein. Und wir beten von jedem Lied. Und wir sollen mit Kabel sein auf sich. Ein Schoah Woch. Sie lernen teure mit Taid. Kennt man das sagen, das aber Kosche. Am Ende und Verkutschen berichu ein Schoah Woch. Kennt man wissen. Am Mensch kann er wohl sagen, ich kenne nicht, ich bin nicht bekannt mit dem Sprach. Der Chofetzrayim hat uns ausgelernt, wenn er gegangen rennt zum polnischen Reusch am Emscholle. Und wenn die Wolltheitsche, wo der heilige Chofetzrayim hat gesagt, oder Reusch am Emscholle gesagt, wir darf nicht Deutschen. Die Sprache von Harz versteht ja der Einer. Jeder Ried, was er in sein Tiefen ist von Harz, sagt, Achai, mein teurer Bruder, ich hab dir lieb, an ihr Hevetcha. Alle Achai, mein Achnu. Wird das Bruch machen, alle teuer wird das Bruch. Alle Klippes, was sie leider liegt auf jüdische Kinder, finden die Macholes, Asuros und andere in Jonim, werden doch zerbrechen werden.
Und als der Rebbe stimmt sein, wir haben da mit uns, Harav Amnon Yitzchok, Yarich Hashem Yomov Betoivu Benayimim, sollen der Rebbe stimmt weitergehen, Koyach, äußern für den größten Schliches, was tut, zu bekarren seine Gehule, und hereinbringen in jüdische Kinder, Ahir und Tshuwe. Und Efsche, bis Chusam, Rabbi Isai, ich bin nicht reu, dass sie sagen, Bemamad Gedäule mit Kedäuschim, doch der Heilige Rebbe, der Gere Rebbe, der Beis Israel, und dem Amol Aid gefragt, er gefragt ihn, wusstest du, Papa Nusse? Sagt er, ich bin ein Magichir in der Yeshiva von Baal Yeshiva, aber ich bin nicht in Baal Yeshiva. Sie sagt, verwusst hat er nicht? Efsche, bis Chusam, wenn wir euch wären Baal Yeshiva, es sagt, unsere Herzen reichen öffnen, sind während des Karren, sind, wenn der Ewigste wird sehen, als sie tut weh, ein nicht voreinander. Als die Jischech und Belewech und sie ein Herz, was sie tut weh. Wenn der Ewigste bechast, der ist Boach, ach, Bonesom auf uns. Weiß noch die finstere Dolles, was mir lebt. Aber ich sage, wir trachten wegen die Israelim. Einzige junge Leid, wie viele junge Leid weinen, haben wir davon. Einmal auf die Sabbats in Anerten, wie viel Missionen sind jüdische Kinder durch. Und das ist jeden, was einen gewachsenen, ehrlichen jüdischen Heiser. Wie viel bedarf sich halten, man ist mit Eisen, der Kälte beeinflussen, der Mischiche, wie soll nicht fallen. Ist am Boss, ich doch nebach sehe, sondern für wo sie sahen mit seiner Scheurisch. Und wir sind doch viele Pläume, sie kommen doch zurück, sie wären ehrliche jüdische Kinder. Boin jüdische Heiser auf Tare mit Geduschen. Ist an mir keine Norma Schreiches mit der Saarbeine. Und sie wischen die Tränen von den Rebäunischen Leulam. Rebäunische Leulam, weh nicht! Mit dich heulich mit Bechi! Wir halten mit dir! Wir kennen schon die Sonne, wenn sie dein Saar. Wir kennen die Zucker in dein Saar, Rebäunische Leulam, wenn du selbst den Saar für jüdische Kinder. Wenn der Wade der Rebäunische Leulam bei Chasno ist Borach. Eben ersetzt, wer hat toll Recher, komm euch, ist an nie Hashem, wer ich der dritte Schütter mit euch. Und der Ewigste wird sehen, wie tausende Jeden sind zusammengekommen. Probieren mit allen seinen Keuches, mit Karim sein Israel, der Wille, schon bei Schumain. Öffnen die Herzen. Und der Ewigste Rachmon ist oben auf uns. Und er wird Beuze sein, Jokom wie Säulel. Und er wird uns Beude sein, er wird erreißen, wenn Jokom seine Kinder finden, Säulel von Golus. Und bis Chusnem wird der Ewigste bei uns bring jetzt die Geule Schleime bei Korreuf. Und wo wird das hier gern abbrochen? Birkes Rabim, sie rief Amnon Yitzchok mit den allen Menschen, die uns helfen am Arois. Als Schuss Rabim, Yavod Lohem, Azoiv Kol Adoiro, sollen weiter kennen, tun seine heilige Arbeit, was sie tun. Und in dem Schuss, Rabboi, sei sie jetzt da ist, rotzen, lo mehr bis Paolo sein. Alle Keule Israel sollen umre Fuß und die Schuhe. Ihr weiß doch, jeder Reiner soll jetzt den Sinn haben, den Namen für Keulin. Es sind doch nur Regimes von Keulin, was darf für Refuß. Die, was darf für Asivug, sind aber nur tausende jüdische Kinder. Was darf für Asivug, was darf für Parnasse, sie jetzt da ist, rotzen. Sollen sich öffnen alle Schare Rachmim jetzt. Refuß wie Jeschuas, bevias Keul Zedek, mit dem Herr, bei Jomeinu, Amen. שם כל הכול, דריק מוס, הגבלדיג יש כוח, ורב דישון שליטר, פעד הגבלדיג הרצי גרעית, וסגימן מועמק הלייב, נכנוסן ללייב, ויעסקונם, פן המויסט, וסי שויפר, וסד המויסט, פן הרב רב אמנה יצפק שליטר, ומיינג בוח כערבית בלגילייס, ואת גבלדיג כוח, אס אנצלדנן, דגדוי לישרור, Um sie gehabt es hier, le Kabel, Pnei, Kvoit, Kedisches, Muren, Adma, mit Klosenburg schlitten. Wie der Rebbe sei aufgenommen, mit der gewaltigen Warmkeit, in Ausgehört, alle in Junem, in der geworden ist tragisch, in ihrer Zeit, zurückgegeben, viel Chizik, sollen warte ungein, mit Chayschik, mit Glist, Mamschikzahn, dem Leiches, Hakoidisch. All kein jetzt, mit Tochtir, der Kovit, hab ich jetzt es hier, Chabe zu sein, Kvoit Kedishis, Adme, Klosenburg, Rebbe Schlitte, zu suchen der Vressores, der Vrteure, der Kuvat am Yisrael.
שיש ארגונם אגוינם ושישיבס ותלמידיון חסידם ואנשי מעשה אין ההייליגר גרויסר תשועל הקוידש פן אלופה מישרואל וזכ צמרי כימן דו צדים הייליגן גרויסן מעמד das erste mit der heilige Chazal lernen uns Paschen bekwad Achsanie viele Kedäusche Schare ziehen Chside Bobov und es sie es Schwarz Schiddisches wo Admen mit Bobov schlitte von dem größten Schiss von Hum bei sich in der heim als der größte heilige mitzwe schisser haben tule buhem ich zusammen die kimmen versorgt es von chizik chive ist der erste retter des was ich allein In der Wadde, mein Meile wird mir nicht schon ein Säurer. Von wo aftu war Achut und Moichu, wie mit den anderen Jeden auch mit Karufzahn, Lawiem, Shabashamayim. Von dem größten Indien, von zurückbrennenden Jeden, dem Kor Scheurisch macht Zafto, mit dich übrig zu reden. Heilige, heilige, heilige Chachme, Ha-Teure, der Heilige Chachume, Makedoyshem, in der Heilige Gemure, in der Heilige Zohar-Kudesh, in der Heilige Medrushem, seht noch die Größkeit von dem, die gewaltige Simche von den Beurikololumem, mit dem es Iden, sondern mit Scharf anderen Iden, mit Brenze zurück, der Kampf an der Schinne. Ich will nur, de zeilen ein sipper us red gebrennt in ak dume von heiligen seiden in heiligen is mach moische sie redt in ak dume wie is mach moische auf ne wie mit sieben auf mei adem ocher a de heiligen is mach moische oder zeilt a moire de masse Der Heiler ist nach Moshe und der Zeit von seinem Einigl, von Heiligen Seiten, dem Heiligen Jaitav Lev, der Chisa Juden alleine, der Kroll ist Ruhe. Als in Eulam und Elien, hat der Heilige Rasha Kudish sich getroffen mit dem Heiligen Sadik, der Bitzikl Druvitscher, der Chisa Juden alleine, der Tate von dem Heiligen Kedosh Hashem, dem Heiligen Remer Mechel auf Islotschef. Sich ist über den Leini. Hat Rasche gefragt Rebizikl. Die Hosta sehen, was hat gemacht, der größte Rasch, du, im Famalie Schalmale. Wo sie da sehen, also ein größtes Rasch, sich du, also im Himmel mit ihm. Hafle Befehle. Hat Rebizikl Drubitsche Genfert, man sieht, lehren teure Lishmo, da war der Seucher wie von dem, lehren teure Lishmo, Lishem Shemayim. Und Rashi Genfert, du sind nicht, bin ich ein größer Siebe, als er sah, als er ein größer Rasch im Himmel. Und der Bitzikl Vater gesucht, Ja, man sieht, es ist eine Sache mit Sarif. Eine Sache, der Neiße, und der vierte Ruhe von Neibischen. Und der Rasche sagt, das ist noch alles nicht, wenn nicht, der richtige Terre zieht es noch nicht, das ist ein Raschen. Der Bitzig hat weiter gesagt. Er geht eine Sache zu Dutsche, es ist eine gewaltige Räume geschehen,
In Chelsea, I do see Zahn's Chis. Rasha, noch als ich zufrieden gewesen. Es ist noch als ich gewesen, wenn ich. Du sie noch nicht, wo du so ist an, als er, als er Röse bekehren ist. Und er gebeten, der Bezirkel, es soll Ratler noch maß im Teufel, wo sie sehen, Tit auf der Welt, wo sie zusammen in Röse rasch in alle Eulemes. Und einer der Bezirkel sich also geklärt, und noch der Brief zu der Kuhn, man sieren Mechele, und als Sachjiden zurückgehalten von der Wohnes, und als Sachjiden hat der Machser mit Schiefer gewählt, la Wiem schon mit Schemaien. Und Rascher hat Azoi, und der Heide Rascher sagt, Azoi, jetzt verstehe ich schon, jo, jetzt verstehe ich schon. Du hast schon gesagt, dass du es jetzt schießt, jetzt verstehe ich schon, von wo es mir rettet von ihm Azoi, und er macht das Azoi für Rascher, beim Allian Schalmale. Hafle befehle, die heilige Maße. Und mit der Heidris von Moshe lebt in der Zadir, die lebt auf der Welt. In der Zadir, wo Eulam Azei, und wir sehen in alle Eulam, es Urechimen Azoi hoich, als wir sucht Azoi, wie ihr seht es, er der Herr, der ganze Schmies, was er tut sich in den Himmel, von heilige Rasche, mit Mütze der Drubitsche, der Heidris von Moshe, der Chidia ist an heilige Dröiskeit. Aber ihn sagt man von dem sehen. Man sieht man noch von dem, als er Usis, als er gewaltige, gewaltige Größe geschrieben, was in den Himmel, aber brennt sie heilige jüdische Kinder. Immer brennt sie zurück zum Taten in den Himmel. Emes, wenn er rausbrennen, apune Kiddes, Und man sagt, dass man die ganze Asife ist, dass man viel Zier brennen. So du hast gesagt, jeden, wir sind mit dem Karol gewesen, du. In seinen Jorn bei der Tschive, so haben sich mit Kabel gewesen. All teure, all Mitzvahs. Sie sagen, schäumere, teure Mitzvahs. Aber man darf mit sie lehnen, man darf sie mit Chazik sein, man darf mit sie Huma Kescher, man darf mit sie Steine verbinden. Chotik einmal a woch, lehne mit sei, a viel auf dem Telefon, such nach dit Wort, lehne mit sei a Luche, lehne mit sei Zepire Zedike, was am Chazir sei an der Heilige Minne, dem Zitzebin mit der gewaltige Ahave. In der Emes ist, will ich nach Rose, wenn Bekitzer apur ne Kiddes, was ich sehe, der gewaltige Auftief in Emes. Der erste Mal will um eine Spur auf der zweiten Eid, weiß man nicht. Man redet du von allen, wo sich zusammengekommen, in den Eiden, schon immer teure Mitzvahs, Eiden alle, was haben gelernt, weil die teure Deutsche. Chsidisch in der Lage, Talmide Chachumem, von allen Kreisen, jetzt weiß man, aber man darf um eine Spur auf jenen, schon darf man arbeiten auf sich allein. Is es erst am Willum a Spur verzweiten, is es a gewaltige Isaswes in Chizik allein zu in Avoides Hashem. Am es sich allein zu mechazik in Avoides Hashem, kämen me meile, me spier sein, auf a zweiten Jedochet, schol mische jesch boi ira Shumayim, de Wurof nischmue, mit heilige Chazal lernen uns. Am Ort allein zieh ich im Maim, hat der zweite Jid auch ein Ausserrät. In das erste Jid, das ich zusammengekommen, das sind die heilige Zibbe, das ich zusammengekommen, auf sich allein zu erahnen und sich allein zu erwalten, hier ist im Maim. Man meint, dass man können mit Spiel sein auf andere jüdische Kinder auch. Das zweite ist, an der Ems weiß man uns, es wurde mal durch, als du ein Indien von der Ohr Häuser auch hat, a Lechtigkeit, was kommt zurück, am a Spie, was im a Spie auf a Zweit nicht, a Rav, was lernt mit a Talmud, in der Talmud zurück, ma Spie auf a Reben. Einer, was im a Spie auf andere Idel, was kommt zurück, a gewaltige Schäfe, was kommt zurück, a Orchäuser. Man tracht sich heran, man redet, von Balitschive.
Für wo so Balatschive redt man du? Man redt du von solchen Balatschive, wo dacht sich mir, Ribom, Tschechilom, seinen Beginnes, Tenoites, Schenischbi. So haben wir nicht gewusst, als was meint es an Ait, was man es eigentlich gelernt, nicht kann, teuerische Bezaf, in der Walde nicht noch teuerische Bappé. In Efscher durfte ich es an Jiden, was haben wir viele Schwestern, Tatsch, Schmeiß, Ruhe, Eil, Hashem, Eloi, Kaini, Hashem, Eichot. Gewachsen in Aswive, auf eine fremde Aswive, Jiden von Amerika, leider Jiden von Erzach, Deutsche, Jiden von Erzach, Ruhe. Wussten die Gewachsen in Aswive mit Ausgriss auf die Seite, zu den Mannen, dem Scheim, Ruhe. In mit seiner heiligen jüdischen Schumme, mit der Pintel und der Kide, wo sie jeder Jid hat in sich, um sich herausgerissen, also wie aber um Wini, lächlichu, mi arzuchu, mi moiladetuchu, mi beißu wichu, in Zomer Asura, wo sie in der Soja und das ist, finde mal die Schiebe, du, wo sie darf nur mal solche Schwierigkeit mit der eigenen Mischbuche, Sie stellen sich auf Wert, so eine Matschrift aller Hanuas Eulam Hase. Der ganze Chizit, was man hat von Arim und Arim. Nicht nur, wir sind nicht mehr oidet in der Mischbuche. Sie fühlen sich verfremdet in der Mischbuche. Nicht nur von der Mischbuche, sondern von allen, was klump ist, denn sie sei regierter Freund. Von der ganzen Zwiebel. Is the guy with Messias Nefesh, lot in Hatir and Dori, that this mom is a Messias Nefesh. Lechtech eich ba'ar, ba'midbor, ba'eretz loize riu, gaya ze. I think this a gewaltige Schwierigkeit was a gaya in Dori, gewaltige Nisioines. If in deswegen, Wenn sie mit Kabel auf dich holt, Malchi Shemayim. Wie viel weckt das Inzog? Ich muss nur so eine Reinkommen zu mir. Ich kann nicht schieben, die Tiele Masse. Aber viele Rede von der Hirre schieben. Ich habe auch eine große Sache. Bringt doch das heran, die Welt in die Sorres. In sie mit der Jahr gewachsen. Wie welche Zwiebe sind wir in sie gewachsen? Wo der Tate im Name haben wir uns. Mit Dor achar Dor, mit Moshe Rabbeinu in Sinai. Sie sind alles nur Jiden, die sind bekommen nach Chinuch in Lernt, in Chadurem, in Yeshivas, in Cholalem. Wie viel ist es ins Mechaev? Wie viel verlangt es von uns? Ich sage, man geht auch sicher Jiden, man spielt es an, man sieht seine heilige Minne, seine heilige Tmimes. Brennt es zurück an gewaltige Orchäuser. Ich habe doch ja gelernt. Ich weiß doch ja. Ich habe doch ja gesehen, wie sie jeden Damen und jeden lernen. Brennt es heraus an gewaltige Zimue, an ein Stottisches, ein Steigen, Male, Male, an Avoides Hashem. Mit den Mannen, So die wein margele befiehme, von heiligen Taten des Chieserleini, Asach, bach im Ischrasche. Tate vielleicht auch mit eure sein, jüdische Kinder, vielleicht das Urden, Bias am Mashiach halten nicht auf, der Jiden, was weiß nicht, dass du ein Beschäfer auf der Welt. Der Bias am Mashiach halten nicht auf, der was den Mechalle Shabuses und Ochlene Weile zertreifes. Bias am Mashiach halten auf jeden Schomre teure Mitzvahs, auf Seie du de Icher Zwiehe. Für Seie verlangt man von Himmel mehr. In der Tat hat alles geredet. Der Erste darf man in sich mechazer sein. In sich darf man sich starten in alle, in Junem und Avoid Sashem, mit Teure, in Tfile, in Zlutre, Maas, im Teuven, mit Jemilis Chassudem. Nicht bewähren von der Rieches Ruhes, wo sie dreht sich immer auf der Gassen. Nur sich zu halten zu dem Säures von unserer heiligen Ubersardäuschen, zu unserer heiligen Rebes mit Dorachardor.
Wir suchen ein Wort, der Heilige Teure Deutsche sucht uns in Parshas Kisaizai. Lo yisire eshoiru chichu o yisayo yiniduchim visalam tumahem hu shayf tishivayim lu chichu. Ve'im lo yikuroi vachichu aylechu ולא ידעתוי, וספתוי אל תויך בסייכו, והויו אימכו עד דרוי שוכיחו אויסוי ושבוי סלוי. סי שפט, מביל דחייר נדם אוי רכה שובת, אנדרי רבונם, ונזור, היילי רוי רכה עם הקודש, סלוין צריך דורך צלנן, דה פרשר פן השובה סווידה, דה היילי רוי רכה עם הקודש רדו, אז שוי רוכיחו סיוי ואין אונדריפל, Die heilige jüdische Kinder, die sind nach Ruhe gefallen für seine Madreige. In seinen Zeugen Kudische, seien sie nicht bei Madreiges Udo, sondern äußere Maße bei Heime. Ist das nicht los, noch und Lila sollen werden, die Duchem, wie Salam zu Muhem, so der heilige Heime Kudisch. Hu scheifte Schiwein, bremse zurück, Luchichu, bremse zurück zum heiligen Beure Tolalumim. In der Heilige Chaim HaKudosh, in Marche von dem, alles kommt noch von dem Land in Jules, wo sie jeden sind so verfremdet geworden. Ich habe mir erklärt, dass sie in der Name, in der gewaltige Sache. Dem ist, sie machen jeden Ball der Schiebe, jetzt weiß man, sie erwähnt der Heilige Größe, die man weiß, der Heilige Bahn, Karliner, und er macht 80.000 Ball der Schiebe. Aber für ihn gelad, für jeden, was auf einer Leins, wenn er sagt, ich muss zu dem Mashiach, auch rauszuschicken in draußen, sie schicken auf Warte mit Träumes. In der Gnuss in dem kann sein, nicht jeder eine kann Oymet sein in dem. Es kann Cholila sein, als Kuhne auch in dem, man kann amul alleins Cholila rufallen, man will sich auch nur noch zur Zweiten, kann Cholila alleins rufallen. Aber der Emes, du redest mir doch schon von derselbe Balatschive, was haben schon mit Kabel gewöhnt, dem Ola Teure war Mitzvahs. Du redest mir von derselbe Balatschive, wo sie einen Dude, wir finden sich du zwischen jeden Schömer Teure Mitzvahs, sie wohnen bei uns, du. Und man darf nur rum mit sie, Akeisha, man darf nur lernen mit sie. Sie kommen zu uns, ins Geimenische sein, sie kommen zu uns, ins aber sie suchen, Jetzt will man herankommen, in der Kabel sein, jetzt will man lernen, soll man zu muhen, in der Dorst, zu wissen, was Jüdischkeit meint. Auch mit Lehrkens, als du so der Teure Deutsche. Loisire, eschoiru, chichu, esayo, in der Duchem, wie Salam, tu muhem. Sollst nicht sehen, wie der Heim, der Kudisch, jüdische Kinder, sollst du sehen, Cholila, sie werden nicht mit Achskam, verschrinne, dass sich mit allem sein. Hushaif, der erste ist Hushaif, die allein so schiebt ihn. Nur damit können sie an die Schiebe im Luchichu, es können gar nicht zurückbringen, und andere in den Augen sollen schiebt ihn. Zur der Teure Ardeutsche. Ei, wie immer leu Churoi Luchichu, weil Eichu. Er ist nun zu dir, die aus Meura, die ist allein zu rufen, die ist im Chavar mit der Seine. Dass du wissen, weißt du, wie ich alle Schiebe das zu gut geben. Als ich was um dich schon mit Kabel gewinnen will, teure will mit zu wissen. Aber die hast dich kein Keuch, ein Rost zu dein, zu rechäutchen. Sag mir Karre, was solche rechäutchen, was will werden, träuben. Was saft euch, teuch, was seichel. Brennt ihm zu dir, die alle Schiebe, das kümmer zu dir, ich stiebe an. Und mit dem lass du lernen. Wo hoi und imchu, in dieser Samen mit dir, ab der Reusche und Chichu, oisoi. Wie lange hat er keine Leis lernen, er keine Leis kennen, wissen was meint zu sein, Naid. In der Zeile, in der Endete mit dem, Emes, ich hatte gerade mit der Astunem, sind gewähnt bei mir, aber da habe ich um eine Sprache. Wie soll eine Sprache zu reden mit den Jiden? Man darf 80 der Hand, Jiden sind zwischen alle schimmelnden Scheunen. Wie haben heimische, chassidische Jiden, wie können wir treffen eine Sprache mit sie? Wenn ich immer noch her, ob ich mich der Mann, ich habe gehört,
von Aiden zu reden, bis Schaas Maße. Und Heilige Tate, das hieß in Leine, die Kimmen zu fuhren, kann jetzt das Ruhe sich besetzen. Sind die Kimmen, Svardische Rabunen, Chachumen, wo sei sie nicht gewähnt, noch Rabunen in der Arzis, Hamarev, in der Svardische Medinas, noch Farsen, Kimmen kann jetzt das Ruhe, sie keine im Buhn, bei Jumen, Heim. In so einem Ungefahren zu reden mit den Taten, die wir brauchen, in Luschen nach Teudisch, also wie wir sind in der Rhein-Zirge wohnt. Der Heilige Tat ist gesagt, er hat sich mit Nazeln wie verämpft, er tut das, er zirge wohnt zu reden, Jiddisch, es ist ihm schwer zu reden in Luschen nach Teudisch. Aber der Tat hat ihm gesagt, wieso ist es geworden bei Jiden, als jeder sucht anderen Ausdruck, auf viele Luschen nach Teudisch. Einer sagt, Unoichi, Hashem Elokeichu. Einer sagt, mit der Svardische Havure. Einer sagt, mit der Litwische Havure. Einer sagt, mit der Galiziane Mifte. Einer sagt, mit der Mifte, wo es Ingerische Jiden reden. Wie sind das geworden? Jeder sagt etwas anderes. Einer sagt, das ist mit der Zaira, bei ihm ist das Schumitz. Bei dem, jeder einer sagt etwas. Anders, wie ist das möglich? Wie ist das geworden? Und hat er gefragt, alle Jiden haben dich gehört, wenn Mama da Sinai, ist ich cholu, ay du chilom shami, und euch ja schemele kechel. Haben dich alle Jiden gehört, wie soll der Eibischte sucht, und euch ja schemele kechel? Also, und Eibischte sucht, und euch ja schemele kechel, haben dich gehört, mit wusserem Mifte, der Eibischte sucht, und euch ja schemele kechel. Und wie soll geworden, ich lade es nur, als er Mifte, als er Ausdruck, als er Sprache, wie soll das geworden? Oder Tat hat sich alleine gesucht. Der Emes ist, als jeder einer in jede Nishume, Zizar Achuse, Zizar Amis Afin Alitwische Ried, Zizar Aschkenesische Ried, Zizar Aswardische Ried. Jeder hat gehört, Lot Zan Scheurisch Nishume, hat er gehört, und euch, ihr Hashem, ihr Kechel. Jeder hat gehört, laut seinem Mifte, laut dem hat er gehört, und euch, Hashem, alle Kechel. Und der Tat hat getatscht, ach, als die Bere Lekim, und ein bisschen gesagt, und euch, Hashem, alle Kechel. Aber steigen sie schon, Moti, das wissen, jeder hat gehört, der Mifte hat er gehört, laut seinem Scheuerischen Schumme, und laut wie der Eidische Deutsche, wie seine Schumme belangt, laut dem hat er gehört. Und der Tat hat sie gesagt, ist wieder in Winzach du dadurch werden, ich will dich in der Kabel sein, das sei wir ohne Mufels. Oder tat er gesagt, am Red mit dem Maul, darf man reden, in Reden auf derselbe Sprache, mit derselben Mifte, man kann sich nicht anders herausdrücken. Tomer aber, red man heraus, von dem Herz, darf man sich nicht an derselbe Mifte, der Herz, mit der zweiten Herz, Ich kemayim punem el unem kai laivu udom el udom. Kemayim punem el unem kai laivu udom el udom. Du sota is kashris, wie sich allein zu nehmen sich zusammen, zwei Jiden aus eier Herz um sich lieb einer dem anderen. Oh, Tater, du, jetzt haben wir reden mit dem Herz, um wir zu reden zusammen. Jetzt haben wir sich nicht verstehen. Zazan dvurim ajoitzim in Alef. Zazan dvurim ajoitzim in Ape. Zazan dvurim ajoitzim in Alef. Zazan dvurim ajoitzim in Alef. Zazan dvurim ajoitzim In Dusse der Territz, wieso jeder Jid kann gefunden, a Sprach, mit a Jid, was will sich mit Kabel sein, all teure Mitzes, in sich mit Kabel auf sich all teure Mitzes, in er will man so lernen mit ihm. Aber redt mit a Hawe, mit a Kirev, mit a Schaspes, kann jeder Jid sitzen in a zweiten Tag, es kann verschwinden. Achren, Achren, Chuviv, Messaim sein, Tabirches Hediet, von dem größten Gast, und Rav Adudel am Firsem, Rav Amnen Yitzchot Schlitte. Für wann weiß man, als er hielt, meint a sach lechem shemayim. Für wann weiß man, als er hier tut a richtige Sache? Der Heilige
zwur mar durch im Suden. Kiste Kuh, zwas emus titoile ab, am seit seine Maßem, me seit wie das schon tausender Jiden zurückgebrennt auf Wiem, schon bei Schemaim. Ist dus ne Maßem, dus an der Schemaim, doch eben, als er geht auf den richtigen Weg. Er geht bei Zas, über Druchas, Gedeule Yisruel. Er tut alles mit seiner Stumme. Er hat eine gewaltige Zluche. Darf man ausgedrückt werden von ihm, Abirchas Azibbe, Lefuhle, Tuwe, Oimrim, Yashe, Kechachu. Daim shodol hezu, as ezo zeuche zan, laich bekechachu ze, ze gaim in dem Koyach water, in, zirik zu brengen, noch alufe mirevues, mi Yisruhe, tachas kanf haschchine, hiden zanen zemaye, mir aivim ledvar Hashem, maat minu or, doiche harbay minachoyshech, Der Heilige Tat, als ich mein Chamul ausgedrückt, der Jaitzehore ist ein Melech Zuta in die Psyll. Hat er gesagt, wo ist der Jaitzehore ein Melech Zuta in die Psyll? Zuta in verschreibt man. Er schon sei er alt. Jaitzehore ist auf dem Briefe zu wollen. Die Psyll, was heute, wo ist das heute? Er macht die ganze Welt, macht er zu nahe. Jeden einen macht er Maschine. Wo ist der Psyll? Er macht andere so eine Maschine. Wo ist der Psyll? Und der Tat hat gesagt, wenn man gebot, In der Zesruel hat man gebot. Ihr gewähnt, er muss sehr schwer verfremden Jiden. Wenn man gebot Tel Aviv, und der Tater gesucht, hat man damals der Erste, was am gebot Tel Aviv, um gemacht hat, tunen, als Schiel hat man nicht bohren dort. Der Wahl, wo hat sich ausgearbeitet? Wo sieht man Hand? Der Tater damals gesucht, hat man gerade nach Heschen, Also in Tel Aviv allein, ich do, über, dem muss ich erwähnen, ich erwähne, über 500 Schielen, wie ihnen dadurch zusammengekommen. Inz weiß man, was die sich hat, man sieht sich nicht zu ruhig, man hört sich und, als sie gewohren dort, da wollte sich verleiht, der Teuch ist ein Team, um sich verleiht. Sie will nicht zielhören, wo sie sehen. Sie will, so man gemeint, der Tat hat sehr lieb, wie die jüdische Kinder. Und zum Ausgang des Herz. Wir karft sie an jeden Tag das Kampf haschchine. Befragt, Zwardische Jiden, das hat er gewählt, sei er Zidibin zu Zwardische Jiden, das hat er gewaltiger Habe zu Zwardische Jiden. Et moire dit marig gewählt, sei er Minna, was er geblieben war sei. Das Kuhle nicht gewählt dorten. Sie du a gewaltiger Minna, scheurisch von der Minna. Und hat er... Ich schraße, wenn wir etliche 20 Uhr zurück. Oder du, bei uns ist Kachille, ich zieh einer der Aschenazi, ich zieh einer der Swardi, ins Lehme Rosh, ins Lehme Rambam, ins Lehme Beis Yosef, ins Lehme Ramu. Alles ist bei uns heilig. Und da müssen wir sich zusammennehmen, alle Jiden zusammen, in Gein zusammen, sich mit Chazik sein, in Schrein, Jiden zu beschäftigen auf der Welt, in Hashem, Jelikim. In der Ebene sieht man, man sieht, Hand sieht man, wie viel sie will sich verleiden, aber wer will sich verleiden? Das ist der Achere, will mit der letzten Keuche, so viel, sei sehen, aber du sie sagen, das ist Karve, das ist Agile. Will sie es nicht zielhoffen, aber es hat sie helfen, es hat sie gut nicht helfen. Sie haben du nicht zu Ruhe, an Lufe, mir Ruhe, es mir ist Ruhe, in jedem Städtel, in jedem Meuschef, in jedem Dörfel, ich du Talmide Teures, ich schiebe es, ich du es zwar danken, an welche Größe, Bala Spur, also wie in Zerchushever Gast, Rav Amnonitzchot, in andere Größe Rabunen, im Achzire mit Schiewe, was die in Azojof. Und Eibischter helfen, Chaifes Hashem, bei Judo Yatzliach, mit der Postritna, Yashikoich, der Allah Skune, muss helfen dem Zieh. Wir kennen nun den Eibischter, der geben der Teure im Midbar. Auch viele in Amerika, wo es am Midbar Shemum und auch noch gehalten der Teure. Natürlich ist mir ja, ich an du für die Jiden Amerika. Die Beuretschollum und die Zerirbrände, die Duchem, die Duchem. Die Beuretschollum auch die Zerirbrände.
בארץ in dort dem da man arrangieren in andere ida hier schiebe so ich mit dem mit ihr auf jüdische kinder sich zusammen gekommen was ist als in zwilmer sein schiebe allein in zwilmer mit kein sein was der heim ist so schiebe allein in der meile der heim ist so ein scheide wo schiebe luchem der heim ist so ein zu kommen sie jüdische kinder da man soll gesagt aber hei schiebe bleib uwe ist albune bleib bude mal bei so in jüdische kinder soll so gesagt sind rein kein mischiach sei keine nicht mit der hevle mischiach da beschiebe wir nach sie wir schein wir soll gesagt die rile schleime im heil und im mein die umein שם כל הכל הקודש, דריקמוס הרצג ישקורך, דדברי סורס וקודשס מומן, עד מקרוזן בוגרה בשליטה. דריקמוס הסייפה תוירה, דסיג גיים גבורן, דוח דברים תנמויסת, חי הלייפליין, והנולס רבסים חזקה לשליטה. אין יצא מדם קובט, מחבט זן, דם גרויסן בל צמחה עליין, דו סינגלה, דם אבן יקלי, ילד שעשיים, אלי יוי יויוב, וקימן זוגן דברי ברוכה, הם בגריסן דם אוילם, מכבילן דם אובריפן, בברכס בורי חטו השם, רויפה חוי לים או ישראל, חושר ינגלה, אלי יוי יויוב. Thank you, Hashem, for letting us be here today. Thank you for all the Rabbanim. I am a miracle of Hashem. Eibischte sollen Menschen, sollen allemal gesinnt an, Tatamam soll oben Naches von einem empfehlen, Taki Wetschen bei der Bar Mitzwe, in der teure Lechippe le Maas, im Teufel von einem Arumai. Eidem geht warte, jeder weiß, dass der harte Gemissibbe, dass für die alle Sachen, was man geht, von der Friedeke, größer Balle der Schuhe, aber jeder Mäusit, jede Sache kostet Geld. Chotsch, der Ziel in der Schand gewinnt zu retten wegen kein Geld, will man jeder doch anschließen, in der Mäusit, was heißt Schäufe, was der Tachas, נסיס, תחס תנולס, נמחוש ומגס, הרב רב אמנם שליטה, דה אופס דוהי אותה אייגנם, אקספנס, אין מצד מצב הקספי, איז בקימפטס נשקשם תמיך, איפה נברול נופן דוהי, וסמבית ידע אין אלו דוח אנשליסן, נזמפן דה תומכם, צחוידיש לך, צייר לך, או במפרסם אין אויסי מצווה, דה מאמת, עוד כקוס צייר עסך גלד. איז דו היית דו בורפאק, Er wohnt im Boropark, ob er mit Zidusoi Prise auf der ganzen Welt mit seinem Koich Zidukke vergeset, mit seinem Dines Lev, und das ist nicht kein anderer, nur der weltberühmte Nadwin, Rabbi Joines in Straße schlitte. Und also wird Eibisch dort im Mesaki gewesen mit der Simche, Chassig macht jene Woche seine Tochter, die Kalle,
In hat noch in der Schewe Bruche, so der Lekuvit, der Simche, der Lekuvit, der Moiset Schäufer, der Lekuvit, dem Gast, der Bamlam Yitzchok, hat der Manadov gewinnt, als Krimmel Lekuvit, die Messibbe, für 36.000 Dollar. Soll ihm Daibischte helfen, mit Kultiv und Achlubeli, mit Zurem, so wartet ihm, für jede Meinem, der Koinsche Datajuffe, soll Datajuffe können geben, bei ein Juffe, in bishem de moiset scheufer bin ich mit kai in bishem kol akul ka scheufer hur am keulach wünschen bekalte feile be gesmazelt auf jetzt le kovet de sibo mit de am hoben im gewaltige paar genegen kovet de mitze sieve seife teure nach nuse seife teure am herren dem bekannten nigen ki am mitze war so is was hat wären jetzt gesingen doch dem weltberühmten im semires israel Wer der singt oder harzig auf chassidischen Eufen wie der Amule gemenagnem, der weltberühmte Mischeure menagnem, Rebabisch Brod, na jojo. Hey, Hamitzvah Zoyes, Asher Onoichi, Mitzavcho Hayoyim, Loi Neflaisi Memecho, Loi Nechoyimu, Loi Neflaisi, Mehem Chol Veloy Lechoy Kohi Eloy Bashumayim He Eloy Mo Me Yalelu Ne Hashumayim Hay bi yeko khayo lo wo wo ne Bi yashmi ya yede yo yusa Ibn asano Veloy may ay velayom he Hay la yom I be yeko khayo lo wo wo ne Be ash mi ya ye ne ye ya ye sa I be na se no I lo in the fly si me me ho The lo in the fly ko he I lo in the fly si me he ho I lay for what over me, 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 I lay for what over me,
sei ki kod ei mei leise wadu van mingoi der piko e bebo kola sei sei ki kod ei mei leise wadu van mingoi der piko e bebo kola sei sei ki kod ei mei leise wadu van mingoi ei leise wadu van mingoi ki kod ei mei leise wadu I say I can call I my life what do not be boy can be go in the world for last I say I can call I my life what do not be boy can be go in the world for last I say
דודה מנלי, גיזי דפלו מגרויסי אישיה, זב זיילג בן חי, מריאם גרפי, שליימה, אומן. איידה מגייטן, הופ דרושה, אבל כך יצ, הכל צדרושה מחבת סלם, צדו המויסי באמריקה, הייסטס, פאטמס אין טויר. אין, זה שוין דייבם, בקנשב, וזוי, אונציקנט מהקשם, אחסה בשיבי סלם, זה איזה ביקי גמחת, אמריקאנה, פריי, וסכימת מפריי שטיבן, דקי זו פנגליש, אבל דו דרעי זכרים, את לכן את יבפיה דפינף תוזנט, ונעת ישרו דקי, איזו צריכת, דה מויסט, שויפה, מאחת גוויין, ודה מויסט, פרטנס ונטורי, וסיז אונגפיית, פן ריינה רבאליה גבירץ, וזן גזין, טובית דם קובית, ריינה רבאליה גבירץ, זולה הקי מנצמייק, אין זוגן דבר תוירב דבר סורס לקובה דבר סיבה. אז זה בלי רינגו, מייר, זלבנן, פיטר גיינג, פרוס וזיק, שנצבר שוב, פיטר גיינג, פייסט. ורבוי סי, שוס העד משליטה, כל האדמיירים, ראשי ישיבס, ואמר יצחק שליטה, כל הכל הקודש הזה. כתב בית מפרויס מכילה. זה פימויך זיין, אז כדאי נאנגליש. There is, as everybody knows, a mahapecha going on in the world. Mapecha in America, and Mapecha in Eretz Yisrael, and in Europe, whether it's with the economy, whether it's with our physical security, but everyone knows there's also Mapecha in the Olam Haruchni. Over the past 20 years, I had the schus to be involved with the Chashav Tzvek of Kirov Rechaikim, and I can't say we're 100% Matzliach, but Bislach Weiss, ich wäre ein bisschen Trimmen. It's not possible not to be, it's not possible not to be Mushpa from Frei Yidden, who are so weit from Yiddishkeit, who decide to become Erlich Yidden. How can you not grow from this experience? But the Mapecha I'm talking about is where we were used to in the past few years to have a few hundred, come, etlich a hundred, was willing learning. A few hundred a year. A good year, 400. Over the past year, we're having about 100 Frei Yidden signing up to learn a week. 100 a week. If you don't call that a mapecha, I don't know what is a mapecha. And where does this come from? I spoke to Rav Matasyahu Solomon Shlita today, Mashkiach from Lakewood, told me a story that there was a three Shomer Hatzoyer kibbutznikis. Three people from this kibbutz. I don't know if everybody knows what Shomer Hatzoyer is, maybe you shouldn't daman it in the Beis Medrash. But the Erechta Kofrim that you could possibly imagine. They were proud to eat Chazer and Yom Kippur. And three of these kibbutznikim, with the ganze levush, came into the Kol Chazanish, with the kurzer Hosen, with the kofa tembel, and they say to the Avreichim and the Kol, the Yungalite and the Kol, Anachnu rotzim l'lmod Torah. And there was a tumult. What should we do? Everyone knows who these people are from. Maybe they have an agenda. So they went to the Chazon Ish. And the Chazon Ish said, learn mitzei. Ze veln wachsen groß. And they're looking at the Chazon Ish and they're saying, where, what? Ze veln wachsen groß? Kick of ze. And the Chazon Ish says and explains
that many years ago by the first Aliyah from Europe to Eretz Yisrael with the Zionists, these people left their tefillin, they left Shabbos, they left Kashrus in Europe to come to Eretz Yisrael. And the parents, the mamas, the babes, hamgevenin, they went into the Beis Medrash, they grabbed onto the parochus, and they cried bitter return. What's going to be with our kids? Please, Hashem, Rebbeinu Shlalom, bring them back. It's nishka holfen. But the tren from Yiddish Mama gave us the vacuum zist. And Rebbeinu Shlalom is holding it to this day. Because those children who left, they had the Bechira Chavshis, they decided they want to go, they want to leave Yiddishkeit, Rechmanu Lishlan. But the grandchildren, the mamash tinaigish and isbu, and therefore Rabbi Shlomo held it for this time to the schus of the those tears to bring them back, and that's what they're going to be here today. And zevelin vaksin grois taka. But there's more than that. He said, now you see three. There's soon going to come a time that there is going to be 110,000, because all the tears of all the mamas and all the babas, they're all stored up in Shemayim. And there's going to come a time when it's all going to let loose. And you will see hundreds and thousands of people coming back and saying, Anachnu rotzim l'lmod Torah. Nobody believed the Chazon Ish. They couldn't understand it. But we see it b'yameinu. This is what's happening today. So, we spoke about the idea of learning. Everybody should take on one chavrusa for an hour a week, either in person or over the phone. But we think to ourselves, okay, what does that have to do with me? We daven every morning the same, Bilibeinu, Lahavin, Lahaski, Lishmoya, Lilmoy, Lamed. Lishmoy, Vlasis, Lilmoy, Lamed. Lilmoy, Lamed. But you say to yourself, me, Lil Moed Lamed, here in Borough Park? So, closing on Rabbi Shlita, he said the words, I heard it, I wrote it down when he said it, Alle Kreisen, everybody. That means everybody in this room could make a difference. So, I don't know if there's a fellow by the name of Aaron Gottheil in this room, but Etlecha Kenenem, Abba v'chosid, was it gelernt from telephone, mitayid, in Westminster, Maryland, fregem was it geschehen mit Brian Gold. Fregem was it geschehen, he moved from Westminster, Maryland, after learning with Aaron Gottheil over the phone for a year, moved into Baltimore, is today a Shema Torah mitzvahs, sends his kids to a chadarim in Baltimore. But we still ask ourselves the question, but me? What can I do? So there's a Mishnah in Pirkei Avos, which I think everybody knows. The Rabbeinu explains it as follows. Kol ha'oiskim b'matzibur, or as some gear says, kol ha'melim b'matzibur, yu'oiskim l'shem shemayim, shetzchus avoysim misyatom, v'yatem malani alechem kilo asisem. I hope I quoted it correctly, but let me give over the gist of what I think the Rabbeinu says. That we think to ourselves, what are we doing? Do you think, Anshulik's Aaron Gottheil, Echbetach Mechilo, but do you think Aaron Gottheil knew what he was doing? A kedef in the heart, a kedet. You think he knew what he was doing? But it has nothing to do with you. It has nothing to do with us. It's chus avoysam misyatam. It's chus avos is there for... The diary diaries. It doesn't go away. But Ve'atem, don't worry, you're going to get the schar. Ve'atem, even though you had nothing to do with it,
Malan yalechem kilo asisem. I'm going to make it as if you did it. You're the one, you spend the time, it's not you, it's chus avos that's working. But malan yalechem schor harbe kilo asisem. I was told that the Satmar Rebbe, when he came to America, after the Mulchama, he davened in stone. I'm a little nervous to say this story in a crowd like this, okay? I can get away with it with an Americanish crowd, a Litvish crowd. I hope I'm right in my giving over the story. That he went into to the Beis Medrash, the stone on the Beis Medrash, and he was there for Rosh Hashanah, and he got up before Tkiyah Shofar, and he said as follows, in the Mahaim, Fad Tkiyah, Fleckman Oisrufen, he probably said Oisrufen, Oisrufen, as the Tate zal unhalten rieg de kinder, mizal ken yoitze zayn de Tkiyahs. And then he paused, and he says, Aber heint zog ich, wie zennen de kinder, my right, Rabbi Sai, the kinder zenin da, ze gefind sich in the ganze Welt, me habe kampus oritz. You may not recognize them. Maybe they have a ponytail. Maybe they have earrings. But ze zenin der Rabbi Shalom's kinder. And they're saying, anachnu roitzim lilmoid Torah. We have to step forward, and we have to say, "Ani muchan lelamed lahem, ledaber itam, lekarev otam, tachas kanfei hashchina lavinu shebashamayim." Rabbi Sai, in the schus of all of us doing our little tiny share, a little tiny bit, every one of us, just look around the room, and if everybody gives 1 hour, just 1 hour. Just think of all the difference that we could make to bring Mashiach Tzidkenu b'mamish b'mehera b'yameinu. Agos Yishar Koach. Agos Yishar Koach, v'gabe givirut shlita for the Torah Werte. Shkoach, Yishkoach. Eidem geit warte no a kurze sach, mat geschmiss wegen sich anschließen mit lernen a shua woch. Im Arif sagt von Bismedrische, dort du eine Form auszufüllen, wer es ist Miechen, das ist der Tien, in welcher Zeit, und genau alle Bruten, was auszufüllen. Man weiß, jeder eine soll sich anschließen, sagen, nicht verläuschen mit zu. Zusammen mit der Sefer Teure ist handgewehen, darauf gelegt, der Kräun. Die Kräun, das ist für den Amnam, so sagen, sind nicht stark, was er hat zusammengenommen, von den Eurenglöch, von den Neduchem, von den Merichuk, wir sind gewähnt, wartet für Jüdischkeit, und eine von seinen, is doch dem Isoris in Schiv, haben sie alle herumgerissen. Das Polkin ist mir so auf, an Schabes Naim, und von der Vergangenheit haben sie mir nicht aufgewehen, auf in die Agile so auf, so wären a Käse teure. Es gewohren, wie Jikrili, Trimu, wie Jitnilich, wo Käse maliche, fang Eibischten in Terusoi. זה היום עושו השם הנגילו ונשם חובוי, אני מועד על השם, עוד השם עוד בפיו, סייכה במהללני שיש לוני אסכיס, לקבל הוירך החושב, שבו במייחד מרציני הקדושה, והשם נוסן לוי לשוין למידם, וכשרוינס נפלוהם, וכל דבור אב עושם רושם, מבחינס דבורם יועצם על הלב, ונכנוסם ללב. כבר החסר בתשיבה, קורב למיליון יהידם. על ידי הקסטס והטייפס שכמה מייס אלף בתים של יהידים היו להם אסכיס לשמוע דבורף של מויר מראין הרב רב אמנם שליטה ולכן השם יזבורך זכוני עכשיו לשמוע דבר השם שליח של הקודש ברוך היא
שליח של אברום אביני כמו שכוסי וסנפש אשאוסי בחורן. ולכן אנחנו מבקשים את כל הכל להאריך את הסחישי השלוני, להאזן ולהקשיב, ולשמוע דברי קודש מלאב ישאיש, היוצא מפי אורח הדוגל ואמרוימם, מויר מראיין הרב הגודל ואמרם יצחק שליחו. ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. ברשות כבוד האכסניה, כבוד קדושת האדמו"ר מבובוב, שליטה, כבוד קדושת האדמו"רים, רבנים, ראשי ישיבות, קהל קדוש, זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו, שזכינו כולנו להתאחד יחד, כולם יחד, חסידים, ליטאים, ספרדים, אשכנזים, יהודים. ויהי בישורון מלך מתאסף ראש העם יחד שבטי ישראל. יכולים להביא מלך לישורון אם כולנו זוכים להתאחד יחדיו בדעה אחת וברצון אחד להרבות כבוד שמיים בעולם. זאת הסיבה היחידה שבשבילה באנו לעולם, לעשות נחת רוח לאבינו שבשמיים. מיום שנבראנו בעולם אנו חייבים כל רגע מחיינו להרבות כבוד שמיים. זה תפקידנו בעולם, באשרב של מי שזוכה לזאת. נוכרי בא אצל הלל הזקן ואמר לו, למדני את כל התורה כולה על רגל אחת. אמר לו הלל הזקן, מה דסני עלך לחברך לא תעבד, ואידך פירושה זיל גמור. הלל הזקן צריך להשיב לנוכרי לא חכם במיוחד שרוצה על רגל אחת ללמוד את כל התורה כולה. אפשר ללמוד מקצוע על רגל אחת? אפשר ללמוד משהו על רגל אחת? זאת בקשה רצינית? אבל הלל לא דוחה אותו בקש כפי שדחה אותו שמאי, אלא עונה לו תשובה אמנם קצרה, אבל חכמה. לא ידוע לנו מה קרה עם הגוי בסוף. לא שמענו שנשארה לו עוד קושיה. אבל אם נלמד אנחנו מה הלל הזקן אמר לו, היה שווה כל הכנס הגדול והקדוש הזה. מדסני הלך לחברך לא תעבד, זוהי כל התורה כולה.
רבי עקיבא אמר, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. זה כלל גדול בתורה. זה לא כל התורה. והלל הזקן אומר, מה ששנוי עליך לא תעשה לחברך, זוהי כל התורה כולה. אלא הלל הזקן לא התכוון לומר שזוהי כל התורה כולה, אלא זהו המפתח לכל התורה כולה. מה יש בעניין הזה של מה ששנוי עליך לא תעשה לחברך, שזה מפתח לכל התורה כולה? לראות את השני שווה לך. שניכם שווים. מה שאתה לא רוצה שיעשו לך, אל תעשה לחברך. יש בכל אדם מאיתנו שני כוחות. אחד, כוח הנטילה, סלפיש, דואג לעצמו, חושב על עצמו, כל מה שהוא בודק, מה יצא לי מזה, מה התועלת שתצמח לי. שום דבר הוא לא רואה אובייקטיבי, הכל נוגע אליו. גם על החברים שלו הוא מסתכל, אם כדאי להתקרב לפלוני, כדאי לכבד אותו, כדאי לעשות כך או אחרת, מתוך מחשבה שיצא לו איזה רווח אישי. זהו כוח הנטילה. יש כאלה שיש להם גם כוח הנתינה, זה הכוח השני. הכוח לתת ולתת ולתת, לא לסיבה כלשהי, אלא לבדוק אם יש תועלת או נזק. אם יש תועלת, להשתדל להועיל. אם יש נזק, להשתדל להסיר אותו. בלי הנקודה האישית שלהם, בלי חשבון של אנוכיות. שני כוחות. רוב בני אדם יש להם כוח הנטילה חזק, לקחת, לקחת. כשהילד קטן, ישר שומעים שהוא אומר, זה שלי, שלי. כל המשחקים שלו, הכיסא שלו, הכל שלו. הוא רק נולד, והכל שלו. שלי, שלי, שלי. ויש כאלה שגודלים עם זה עד גיל שבע, וגם כוח הנטילה גודל. יש להם גם כוח הנתינה. אבל גם עם הנתינה הם עובדים בשביל נטילה. הם נותנים על מנת לקחת, נותנים על מנת לקבל. כשהם חושבים לתת, שואלים מה יצא לי מזה. בודדים חושבים רק לתת שלא על מנת לקבל. לתת בלי שום צד של רווח, נתינה אמיתית. לתת זה לא פשוט, זה לא פשוט. נוח היה צדיק, נוח היה צדיק. כולנו חיים היום בזכות נוח. נוח נתן ונתן ונתן כמו הקדוש ברוך הוא. נוח זן את העולם כולו במשך שנה. מי זה היה העולם? טבע של נוח. מי היה בתוך הטבע של נוח? חיות, בהמות,
זה היה העולם. היו שם עוד 8 אנשים. ונוח לא ישן 12 חודש הוא ובניו, נותנים אוכל לחיות ולבהמות כל אחד בזמנו, כל אחד לפי מאכלו, כל אחד כמה שצריך. חסד אמיתי. הוא לא יקבל כובד מהפיל, הוא יקבל בעיטה מהאריה. הקוף בטח צחק עליו. הציפורים לא שרו לכבודו, אבל נוח נתן ונתן ונתן. לא היה לו פרסום, לא היה עיתונים, לא היה רדיו. אף אחד לא שמע מה שהוא עושה. הכל הוא עושה לבד 12 חודש בלי הפסקה. אני לא רוצה להסביר לכם איזה ריח היה בטבע. 12 חודש לא פותחים את החלון. אבל נוח לא מתעייף. נוח נותן ונותן ונותן. נוח זה דוגמה לחיקוי. צריך ללמוד מנוח. יש פה מישהו שמוכן להיות כמו נוח? 12 דקות, לא 12 חודש. אני משהו למדתי מנוח. אני משהו למדתי מנוח. בהתחלה, כשהייתי הולך ומשתדל להסביר את מה שאני זכיתי כבר ללמוד לאחרים, היו כאלה שהיו דואגים לייאש אותי, לומר לי, לא יצא מזה כלום. מה פתאום שבן אדם חילוני יתהפך? מה חסר לו? יש לו הכל, מה שהוא רוצה, למה שיתהפך? אתה מבזבז את הזמן, עוזב את המשפחה, את הילדים, רץ, מדבר, מדבר. מה זה יעזור? זה מאוד מייאש. מאוד מייאש. אבל אני למדתי, ברוך השם, הרבה מוסר. הרבה, הרבה, הרבה מוסר. שעות רבות של מוסר כל יום. והמוסר גילה לי, מה הכוח שתמון בכל בן אדם? אני פשוט האמנתי שכל מה שכתוב זו אמת לאמיתה. אם לא הייתי מאמין כך, לא הייתי מגיע לכך. אבל האמנתי שכל מה שחכמים זיכרונם לברכה אמרו זו אמת לאמיתה. היו אנשים בזמנו שהייתי אומר להם דברים, היו אומרים, זה היה בזמן בית המקדש, עכשיו זה כבר לא. אני האמנתי שזה גם עכשיו. ולא התייאשתי, החלטתי ללמוד מנוח. נוח נתבקש מהקדוש ברוך הוא לבנות תיבה. מה עושה נוח? לוקח מסמרים ולוקח עצים, קרשים, ומתחיל לבנות תיבה. למה צריך לבנות תיבה? הקדוש ברוך הוא אומר, אני מביא מבול לעולם אם הם לא יחזרו בתשובה. מי שישאל אותך למה אתה בונה תיבה, תגיד לו, יבוא מבול לעולם. נוח לוקח פטיש ומסמר וקרשים ובונה. כמה זמן הוא בונה? לא יום ולא יומיים. ואיפה הוא בונה? במרכז העיר. הוא לא הולך לשפת הים, במרכז העיר. כי אם יבוא מבול, התיבה תעלה למעלה.
אנשים שואלים את נוח, מה אתה עושה נוח? בונה טבע. טבע? לאן אתה רוצה לשוט? אומר, לא, אני לא רוצה לשוט. תדעו לכם, אם אתם לא תחזרו בתשובה, יהיה מבול. העולם ישתף במים. אנשים מבינים, יכול להיות שנוח ישן לא טוב. אבל זה יעבור לו עוד יום יומיים. מתאספים אנשים, נוח בונה טבע. מה נוח? עוד ממשיך? אומר כן, יבוא מבול. אומרים לו שמש. אומר יבוא מבול. טוב, עוברת שנה. אנשים כבר לא צוחקים, מרחמים עליו. נוח, מה יהיה? היה כבר חורף, לא ירד מבול. יבוא מבול, תחזרו בתשובה. לא שמעו לו. עוברים שנתיים, שלוש. נוח, כולם מדברים עליו. לוקחים את הילדים לטיול, הנה נוח. זה נוח, בונה טבע. יבוא מבול, הוא אומר. כולם צוחקים כמוכם. 5 שנים, 10 שנים, נוח פטיש מסמר, דופק, בונה טבע, טבע גדולה, לא קטנה. נוח, מי ייכנס לטבע? הוא אומר, מי שיחזור בתשובה, מי שיתקרב לבורא יתברך. 20 שנה, כבר מביאים את הנכדים. זה נוח. כל התיירים מכל העולם מגיעים, זה נוח. אין אחד בעולם לא מכיר את נוח. בונה טבע. 40 שנה, 60 שנה, 100 שנה. אנשים כבר מתו. ונוח בונה טבע. 120 שנה בונה נוח טבע. למה? יהיה מבול אם לא תחזרו בתשובה. בסירות נפש. מי מוכן לקבל בזיונס 120 שנה, כל לצני הדור עוברים לידו וצוחקים עליו. והוא יודע רק דבר אחד, השם רוצה שאני אבנה טבע, אני בונה טבע. יצחקו, שיצחקו. הלכה ראשונה, בשולחן ערוך, לא יבוש מן המלעיגים, שיצחקו. 120 שנה מתחיל לרדת גשם, מתחיל 40 יום, אומר להם נוח, נו, חוזרים בתשובה, צוחקים עליו. עברנו את זה כבר, עוד שבוע ימים, אף אחד לא עונה. נוח נכנס לטבע, עם כל החיות, בן אדם אחד הוא לא הצליח להציל, אחד, אף אחד. נוח אומר, תיכנסו, תחזרו בתשובה, תיכנסו, מתחיל המבול. אף אחד לא נכנס. סוגר את הטבע, מסתכל מהחלון, נו, אולי מישהו חוזר בתשובה, אף אחד. כולם בלו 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 נכנסים לתוך המים שוקעים, אחד לא חוזר בתשובה. אבל מה יצא מכל מה שעשה נוח? עולם חדש. חסידות בובו, חסידות ויז'ניץ, חסידות ועוד חסידות ועוד יהודים ועוד עולם שלם. ונוח התחיל עם חיות, פלא פלאות. אמרתי, אם נוח עם חיות הצליח להביא עולם כזה גדול, אני אלמד ממנו. אני אקח מסמרים. דברי החכמים כמסמרות נטועים, בעלי הסופות, כולם מרועה אחד ניתנו. דברי החכמים כמסמרות, ניקח מסמרים וניקח קרשים. מה זה קרשים? בני אדם, כי האדם עץ השדה. יש אנשים לפעמים יש להם ראש בוק,
קרש, עץ, אתה מדבר, לא מבין כלום. ניקח מסמרים, ניקח את העצים ונדפוק. כמה זמן? 120 שנה. בשגם ובשר והיו ימיו 120 שנה. ומה יצא לנו בסוף? טבע. בסוף תצא טבע. אם זה לא יעזור, ואף אחד לא יחזור בתשובה, לפחות אני אכנס לטבע. יבוא מבול, אחרי 120 שנה, אני לפחות נמצא בטבע. אם אדם יפעל כל ימי חייו, ולא תהיה לו תוצאה אחת חיובית, אחת, אבל הוא עשה את רצון הבורא, את הטבע, שתביא לו את חיי העולם הבא, את העולם הגדול שיכול לצאת מזה, אין לשער. אבל צריך לדעת, אל תחכה לתוצאות, תעשה בלי חשבון, בלי חשבון. כשזכיתי אחרי 3 חודשים לשים ליהודי הראשון כיפה, 3 חודשים יהודי, שכנעתי אותו, הזמנתי אותו לשבת אצלי, עוד פעם ועוד פעם, וכל מה שדיברתי איתו, שיסכים ללכת עם כיפה על הראש, 3 חודשים לקח לי. בסוף הוא שם. אז הוא אמר לי, תגיד לי, 3 חודשים לקח לך לשים לי כיפה. כמה אתה משקיע בשביל כיפה? כמה יש עוד אנשים בעולם? איך תשים לכולם כיפה? אמרתי לו, תשמע, עד עכשיו היו 3 מיליון יהודים שאני צריך להחזיר בתשובה. עכשיו אתה תעזור לי, חצי חצי. אני 1.5 מיליון ואתה 1.5 מיליון. אם אני אצליח עוד אחד ואתה עוד אחד, עוד פעם נתחלק, 750,000 כל אחד. אם זה היה נכון החשבון הזה, אז היינו גומרים צ'יק צ'ק את גאולת עם ישראל. כי כל אחד אם יביא עוד אחד, אנחנו מכפילים את עצמנו מיד. אם כל יהודי היה לוקח על עצמו חודש ימים רק לעבוד על יהודי אחד שיחזור בתשובה, ויש הרבה דרכים היום, עם קלטות, עם טייפים, עם שיחות, עם טלפון, עם כל הדף, עם חברותות, עם שיעור, עם סמינר, יש כל כך הרבה דרכים רק לשכנע אותו שיבוא, שישמע, שיראה. דבר חודש לקחת על יהודי אחד להשקיע, להציל נפש אחת, היינו פי 2 בעוד חודש. למה אנחנו לא מצליחים? זה כל כך פשוט. כוח הנטילה גדול מכוח נתינה. לתת את האני שלי, לתת ממש, להשקיע הרבה בזה, לא דרך אגב, לא אגב אורחה, אלא ממש להשקיע בזה, זה לא כל אחד מוכן בשביל השני. מה ששנוי עליך אל תעשה לחברך. כל אחד מאיתנו היה רוצה שישקיעו בו בשביל שהוא יהיה שווה לכולם. כל אחד היה רוצה זאת שישקיעו בילדים שלו. כל אחד רוצה מהמורה שישקיע בתלמיד. כולנו רוצים. אבל למה אנחנו לא מוכנים ממש לקחת את האני שלי, לשכוח ממנו לפרק זמן מסוים ולהשקיע אותו בשביל השני, ממש, רק בשביל לתת? אנחנו רוצים לחתן ילד, אז חודש, חודשיים, 3 לפני אנחנו רק טרודים איך להכין את החתונה. כל ההוצאות קטנות עלינו. רק השמחה שבסוף נראה את הילד שלנו תחת החופה. השמחה הזאת נותנת לנו את הכוח להוציא הרבה כסף, לרוץ, להשתדל, הכל. האם אנחנו מוכנים אותו דבר להשקיע בשביל הבן של חברנו? אותו דבר? לא מוכנים.
מוכנים לתת איזה צ'ק, לתת איזה עצה טובה, אבל להשקיע ממש? כמה נהיה מוכנים בשביל להכניס בן של הקדוש ברוך הוא לחופה תחת כנפי השכינה? לקחת בן יתום של הקדוש ברוך הוא, לא לחתן אותו, לא להוציא עליו הרבה כסף, עשרות אלפי דולרים, לא. כמה שקלים, כמה דולרים קטנים, בשביל שהוא יזכה להיכנס תחת החופה של הצדיקים בעולם העליון. זה מה שאנחנו צריכים לעשות, יהודים יקרים. אבל זה כוח הנתינה. אני אתן לכם דוגמה אחת. מה יקרה אחרי 120 שנה שנגיע למעלה? אחרי 120 שנה, דומה לסיפור הזה. אבא עשיר בישראל, יש לו שני בנים. אחד עשיר מאוד באמריקה, מצליח מאוד. אבל יש לו בן אחד גם כן באמריקה, עני מאוד. האבא כתב מכתב לבן העשיר ואמר לו, אני מחתן את אחיך הקטן. אני מבקש שתבוא לחתונה עם כל המשפחה. כל ההוצאות שתוציא לכבודי, אני משלם. כל ההוצאות שאתה תוציא לכבודי, אני משלם. וכתב לו בסוף המכתב, תודיע גם לאחיך שיבוא לחתונה. הבן העשיר הלך, מיד קנה בגדים חדשים, קנה מכונית חדשה, הלביש את האישה, את הילדים, החליף את הכל. הוציא הוצאות מרובות על חשבון אבא. אבא אמר, כל ההוצאות עליי. קנה מקום במטוס בפרסט קלאס לכל המשפחה. הכין לימוזין שתיקח אותו. הכל על חשבון אבא. יום אחד לפני שהוא נוסע על החתונה, הוא מרים טלפון לאחיו העני ואומר לו, אחי, אבא מחתן מחר את אחינו הקטן. אתה מוזמן לבוא לחתונה. האח העני לא הספיק להתארגן, אין לו כסף, לא קנה למשפחה בגדים, בא עם כל הבגדים הקרועים שיש לו, מגיע למטוס, טיסת צ'רטר, בתא המטען, איפה שהמזוודות, the luggage, שמה הוא קונה כרטיס, אין לו ברירה. הוא מגיע לארץ ישראל, אז מחכה לו עגלה עם סוס רזה, שלוקחת אותו. האח העשיר נוסע בלימוזין, מגיעים לווילה הגדולה של האבא העשיר, יש שם דשא גדול, אנשים מכובדים עומדים שם מחכים לקבל את כל האורחים, וכשמגיעה המכונית המפוארת, כולם שואלים מי זה? אז אומרים, זה הבן העשיר של בעל השמחה. מחכים עוד קצת, ואחרי שעה מגיע לשם עגלה עם סוס רזה, וכמה אנשים רזים שם מתנדנדים, שואלים מי אלה? אומרים, זה הבן העני של בעל השמחה. כמובן שהאבא התבייש מאוד שהבן שלו הגיע במצב זה, והוא ציפה שהבן העשיר יעשה משהו עם אחיו העני, להלביש אותו, לדאוג לו שיבוא, שלא יהיה בזיונות, שיבוא בצורה כזאת. אבל האח העשיר חשב רק על עצמו. נגמרה החתונה, יום אחרי זה בבוקר נכנס הבן העשיר אצל האבא ואומר לו, אבא, ההוצאות היו 220 אלף דולר. תשלם. האבא אומר לו, לא תקבל ממני דולר. מה, אבא שיקר אותי?
אומר לו, אבל אתה כתבת לי שכל ההוצאות אתה תשלם. אומר האבא, תקרא טוב מה אני כתבתי. אני כתבתי כל ההוצאות עליי, אבל כל מה שתוציא לכבודי. כשאתה הוצאת את ההוצאות, אתה דאגת לכבודך. אתה לא דאגת לכבודי. אם היית דואג לכבודי, היית דואג שאחיך ייראה כמוך, שהוא ילבש כמוך, שהוא יבוא בפרסט קלאס כמוך, שהוא יגיע לפה עם לימוזין כמוך, שכשיראו האורחים את הילדים שלי, לא יהיה לי בושה וכלימה שיש לי בן כזה ובן כזה. אחרי 120 שנה אנחנו נגיע למעלה. וכידוע כתוב, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. אז יהיו כאלה שיכנסו עם התלמוד ביד וישמחו ויחייכו ויגידו, אנחנו באנו עם כל השס בתוך הלב, אנחנו יודעים את כל השס, ראשונים ואחרונים, אנחנו יודעים הכל. מהמבט של הבית דין של מעלה, יכול להיות שמיד יפסיקו לחייך. אתה דאגת לכבוד השם או לכבודך? מה אמרת כל יום בתפילה? שבראנו לכבודו. שבראנו לכבודו. והבדילנו מן התועים. ונתן לנו תורת אמת. שבראנו לכבודו? איפה כבודו? היה לך אח ועוד אח וקרוב משפחה ושכן, גם הם הבנים שלי, לא רק אתה הבן שלי, כולם הבנים שלי. למה לא דאגת שהבן השני גם כן יהיה כמוך, יהיה לבוש כמוך, חכם כמוך, יודע כמוך? למה לא דאגת לו? אלא לכבודך עשית, שתהיה גדול בעיני הבריות, שתהיה חכם. אבל מה עם הילדים שלי האחרים? שלא נצטרך לעמוד במצב כזה, יהודים יקרים. וזה לומדים מאברהם אבינו. אברהם אבינו עליו השלום. כמה שסיפרנו על נוח, כתוב שאם היה נוח בדורו של אברהם אבינו, לא היה נחשב לכלום. אברהם אבינו למד מנוח, אומר המדרש. בזכות מה ניצלת מן המבול? ובזכות מה זכית לברוא עולם שלם? שאל אברהם אבינו את נוח. אמר לו, בזכות שפרנסנו את החיות והבהמות 12 חודש. אמר אברהם אבינו עליו השלום, קל וחומר, אם בזכות פרנסתם ודאגה לחיות ובהמות 12 חודש אפשר לברוא עולם, אני אדאג לבני אדם לקרבם תחת כנפי השכינה. אני אפרנס אותם, אני אזון אותם. ולקח אוהל ועוד אוהל ועוד אוהל, ולא הסתפק באוהל אחד, והרבה אוהלים בשביל לזון בני אדם, להאכיל אותם, אבל עם מטרה. מה שנוח לא הצליח, אברהם אבינו הצליח. חיות אי אפשר להחזיר בתשובה, אבל בני אדם יש סיכוי. מי שיברך לאלוקי השמיים לא ישלם, לא ישלם. מי שלא ישלם. וכך אברהם אבינו קרב את הרחוקים, וכולנו זוכים בזכות אברהם אבינו עליו השלום. הוא לא נח ולא שקט ולא דאג לעצמו, דאג כל הזמן איך יתקרבו עוד יהודים להכיר את בורא עולם. אנחנו בניו, אנחנו צאצאיו, ומוטבעת בנו מידה זו של חסד של אברהם אבינו. בני ישראל גומלי חסדים. אבל
צריכים קצת יותר מזה. לגמול חסד חד פעמי זה טוב, זה נפלא, זה מצווה. אבל צריך להיות אוהב חסד. לחפש את החסד, לעשות כמה שיותר בשביל להביא עוד יהודים, והיום זה לא בעיה. אפשר בקלי קלות לקרב יהודים. לפני כשנה, כשהיינו בברוקלין קולג' והיה שם המקרה של הילד הנפלא אליה יואב, שיחיה ויאריך ימים, נתבקשנו לברך את הילד. נתנו ברכה, הציבור ענה אמן, כוח הציבור וכוח הרבים גדול מאוד, אבל היה שם יהודי אחד שכל כך נגע לליבו הבכי של האבא והסיפור, שהוא קם לבמה וביקש, אני רוצה לקבל עליי תשובה לרפואתו של הילד. הוא שם ציצית וכיפה וברך והחליט שהוא חוזר בתשובה. באותו רגע אמרתי לציבור הקדוש, נפל דבר. הילד בן 3 השנים החזיר בתשובה יהודי. הזכות הזאת תעמוד לו לרפואתו. מציל נפש אחת מישראל כאילו הציל עולם מלא. מי גרם שהוא יתעורר וישים ציצית ויחזור בתשובה? הילד, המקרה. ביקשתי מהציבור, מי מהציבור הקדוש מוכן לקבל עליו עול מלכות שמיים לרפואתו של הילד? עלו כ-100 בחורים בקירוב וקיבלו עליהם עול מלכות שמיים עם ציצית וברכת שהחיינו. הערב הזה היה מרגש מאוד. אני אומר לכם, יהודים יקרים, מאז שאנחנו עשינו את הסרט הזה ומראים אותו בהרצאות בכל מיני מקומות, והיום הוא כבר מתורגם לכמה שפות בעולם, אלפים של בני אדם קיבלו עליהם תשובה רק מהסרט הזה עצמו. הרבה אנשים שואלים בספקנות, כן, יש אנשים שעולים לבמה ושמים ציצית, כמה זמן זה מחזיק? מה קורה אחר כך? הם לא מקפלים את הציצית ושמים בארון ונגמר? זה יפה בשביל הופעה, אבל האם נשאר מזה משהו? אז קודם כל להביא ידוע לכולם שעצם זה שרק שמים את הציצית ואפילו הורידו אותה לאחר מכן, זה עניין גדול ביותר בשמיים, שהרי הרהור תשובה של יהודי מצילו מגיהנום בסופו של דבר, כפי שאומר הזוהר הקדוש. אם יש הרהור ליהודי פעם אחת בחייו והוא לא חזר בתשובה והוא נפטר, חייו סופו שהוא יוצא מהגיהנום. אז מעשה שהוא עשה, מעשה הוא בפני רבים והכניע את עצמו לפני כולם, הרי אנחנו כולנו בעלי גאווה וקשה לנו להיכנע ולהודות שהדרך שאנחנו הולכים בה לא נכונה. ובעצם המעשה הזה שהוא שם ציצית כחילוני ומקבל עליו, הוא מודה שהוא לא בדרך הנכונה. עצם זה, זה דבר גדול, כמו שאמר הקדוש ברוך הוא, הראית כי נכנע אחיו כניעה אפילו, שכרה גדול ביותר. אני אגיד לכם מה קרה. מתוך 100 יהודים האלה ששמו ציצית, כ-30 בחורים מתוכם יושבים היום בישיבה ולומדים תורה.
זכות התורה והתשובה גדולים ביותר. ואני רוצה להגיד לכם שחלק מהם נמצאים כאן בתוכנו, בתוך הקהל. וקשה מאוד לזהות אותם כחילונים לשעבר. כל הבחורים הנחמדים, לקום בבקשה. אני מבקש מכולם לעלות לכאן. בבקשה. אפשר לשיר. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. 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 הקדוש ברוך הוא, אוהבים אותך.
יישר כוח לכל הקהל הקדוש. במעמד זה הבטחתי לברך יהודי שהיה בסכנת חיים אתמול, ברוך השם יצא מכלל סכנה אבל צריך ישועה, חיים שאול בן סימה רחל, השם ירפא אותו ברפואה שלמה מהרה, אמן. כן, יהודים יקרים, באותה הרצאה בברוקלין קולג' בהמשך הערב היה יהודי גבוה עם שיער בלונדיני, קוקו ארוך, שהיה לו קשה מאוד להוריד את הקוקו. הוא שאל שאלה, עניתי לו תשובה, ואחר כך אמרתי לו, ומה עם השיער? אז הוא אמר, לא, לא, זה לא, זה לא, לא יעזור. כמה מילים, לא, לא, לא. עוד כמה מילים, לא, לא. עוד כמה לא, עוד כמה כן. אדמור שלי. וברוך השם הוא הוריד את הקוקו, ולא יאומן כי סופר, הבחור התחזק מאוד מאוד. כל הבחורים היום לומדים בישיבה במונסי אצל הרב בחרך. ואפשר לשלוח לשם עוד הרבה הרבה יהודים, זה תלוי בכם, רק בכם. אני מזמין את נאור שהוריד את הקוקו ושם היום מגבעת חליפה ולומד בוהלה של תורה תדיר, בכבוד. שלום לכולם, ברשות כבוד הרב, ברשות כבוד הרב ראש ישיבת אור ישראל הרב יעקב בכרך, ברשות הרבנים החשובים והקהל הגדול והקדוש הזה שבאו להשתתף במעמד הגדול והמרגש הזה. לפני פחות משנה, מאז שקיבלתי על עצמי לחזור בתשובה, זו הייתה עבודה מאוד מאוד קשה, אבל מאז שקיבלתי על עצמי לחזור בתשובה יחד עם חברי היקרים במעמד הגדול שבו קודש שם שמיים מזכות הילד אליה יואב, שיזכה לחיים ארוכים מתוך בריאות. באותו הערב, בו ראינו את גודל הכוח של זכות הרבים המקבלים עליהם עול מצוות, וזכינו בעזרת השם לרפואת הילד שיחיה בדרך פלא. קהל קדוש, ראיתי בדברים קצרים לתאר לכם מה שעבר עליי ועל חבריי לאחר המעמד שבו קיבלנו לחזור בתשובה. ואני חייב לציין שזה היה בזכות דבריו המעוררים של הרב אמנון יצחק שליטה. שיזכה לימים טובים וארוכים להחזיר את שאר בני ישראל הטועים לאביהם שבשמיים. אמן. ורצוני לספר לכם מה שעזר לי מאוד בתחילת דרכי היה עם הקשר עם יהודים טובים ותומכים שהמשיכו לעקוב אחריי, והם בצורה של הזמנה לשבתות שבה חוויתי בפעם הראשונה בחיי מהו גודל ערך קדושת השבת. אני חייב לציין, זה משהו שאין שני לו. או לימוד תורה, לימוד תורה שבו טעמתי וראיתי מקצת מחוכמת התורה. עברו שעות רבות של שיחות, כל הטיפול והמעקב הזה עליי ועל חבריי ללא הפסקה הולידו תוצאות ונשאו פרי, עד שזכינו והתקדמנו ואנו לומדים היום בישיבת אור ישראל במונסי תחת הנהגתו של הרב בחר שליטה. סעיד עזרא בחר.
עכשיו אני רוצה לספר לכם משהו קצר, שתבינו באיזה מצב אנחנו נמצאים, שאנחנו צריכים באמת את עזרתכם הרבה. הרי זה שתי עולמות שונים במקצת. אז אנחנו צריכים לתת מעצמנו להיפתח אליכם, ואתם צריכים לתת לנו להיפתח אלינו. אז יהודים יקרים, בתור חילוני לשעבר שלא ידע כלום מתורה ויהדות, דעו לכם, כוחכם רבו. אנו מחכים לעזרתכם, אין לכם מושג כמה אנו מחכים לכם שתקרבו אותנו. אנו יודעים שאנחנו חסרים מושגים יסודיים ופשוטים ביהדות, שכל אחד ממכם יכול לעזור לנו להשלים אותם. אנא עזרו לנו לעבודת הקודש הזאת. אסיים בברכת תודה לכל העוזרים המסייעים לקרב אותנו, אבינו שבשמיים, ונזכה לגאולה קרובה. אמן. תודה רבה. כן, יהודים יקרים, אתם רואים שיהודים שאפילו היו רחוקים ואולי נכנסו בדרך של סקרנות להרצאה ושמעו, להתרשמו, הנפש היהודית מתעוררת, ואם יש מי שיקח אותם, כולם יהיו כאלה יהודים שהולכים בדרך תורה ומצוות. אבל אם אחרי ההרצאה או שמיעת קלטת אין מי שיקח את האנשים, אין מי שידריך, אין מי שיסביר, אין מי שיהיה מוכן ללמוד איתם, איך הם ימשיכו לגדול? בלתי אפשרי. הילדים שלנו אפילו בבית יהודי, אם לא ניתן להם תשומת לב, לא ניתן להם חום, לא ניתן להם אהבה, לא יגדלו בריאים ושלמים ברוחניות. חייבים להשקיע. ותדעו לכם, חיוך של יהודי ברחוב ליהודי שהוא רחוק יכול לקרב אותו היום, ולבין שיניים מחלב. גדול המלבין פניו לחברו מהמשקה וחלב. אפשר בקירוב, באהבה, בחום, לגרום ליהודים להתקרב לאביהם שבשמיים. הכינו פה טופס שכל אחד יכול למלא את הפרטים שלו, איך הוא מוכן לעזור לארגון שופר אוף אמריקה, זה לאמריקה, לא שופר אוף ישראל, שופר אוף אמריקה, מי שמוכן להיות חברותה, ללמוד בטלפון, לתמוך בכל דרך שהיא. אנחנו היום משפחה אחת, מה שאנחנו זכינו היום כולנו ביחד לעשות כאן, זה משפחה של אברהם אבינו. כולנו אחים, כולנו בנים, ושלא ניתן לבן האחר להגיע עם עגלה לעולם העליון, שכולנו נגיע לשם במצב הטוב ביותר. אני רוצה גם לבשר בשורה טובה נוספת. חלק מן הציבור היקר כאן ודאי היה גם בקווינס קולג' כשהייתי בפעם השנייה. יש כאלה שהיו בקווינס קולג'? היו. אתם זוכרים כשהילד היקר אליה יואב עלה, האבא ביקש לאחר מכן להתפלל על שני ילדים נוספים שהם חולים במחלת הסרטן, והם עלו לבמה. זוכרים אותם? היום נתבשרתי, ברוך השם, שניהם החלימו מהמחלה. זה הזכות של הציבור כולו, שיהודים נותנים את ליבם ביחד בברכה וברפואה בשביל יהודי, הכוח שלהם גדול לאין ערוך. 10 יהודים יכולים להוריד שכינה. 10 מניין של יהודים מורידים שכינה. אז מאות יהודים ואלפים של יהודים יכולים להביא רפואה וישועה מכל נגע ומחלה. ואני רוצה לנצל זאת שוב לבקש ברכה בשביל מרן האדמו"ר נפתלי צבי בן בלומר רחל,
השם ישלח לו רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה, אמן. בחיים שאול בן סימה רחל, רפואה שלמה מהרה, אמן. וזאב זניק בן חיה מרים, רפואה שלמה מהרה, אמן. ואלתה אסתר בת מילר, רפואה שלמה מהרה, אמן. ורבקה בת מנוחה, רפואה שלמה מהרה. והשם יברך את כל הקהל הקדוש הזה בכל מילי דמיטב, אורך ימים ושנות חיים, סייעתא דשמיא, גזון פרנוסי נחס, וכל טוב, אמן סלע. עוד שם אליהו. בן ציון אליה, בן אליהו, בן ליבליה. בן ליבליה. יזכה לרפואה שלמה וישועה קרובה, אמן. אני מבקש אבל למלא את הטפסים בעזרת השם, חשוב לנו שנוכל להמשיך ולקרב עוד רחוקים. אפרת בת שרית, רפואה שלמה מהרה. תודה עליו. מבית המוילם, אז קיינה זו נשתקצי שטיפנצה מחושי מגס ועל הארצף זה, ואתם זה נהיה דמיינם. זו נשתהיה עם אורדן. גרויס איך קויך פאר דעם גהויבן חושן פון גאס אבער זאלם האלפן זאל וואטער מצליח זען חזק ברוך